פשוט. אחינו בית ישראל האהובים, בכל אתר, בכל פלך, קהל הקדוש איתנו, גם מתפללי בית הכנסת היקרים האהובים, משתתפים של השיעורים הקבועים בכל מקום שהם בארץ, בצפון, בדרום, ברוך השם, במרכז, בארץ ובחוץ עליה, באירופה, בארצות הברית, ישלם השם שכרכם פה, הלחמה טוב ומיטב. עניין השיעורים האלו זה למשוך אור לעולם, דרך נכונה לעשות סדר בהרבה דברים בראש, בתפיסה, יחד עם זה למשוך שמירה והגנה לעולם, עם כל המשתמע של שמירה והגנה. שיעור שלהם רוצים להקדיש אותו לנשמת הגברת הנכבדה יעל בת לאה, לבית משפחת כהן, ששבת פקודת שנתה, רוח אדוני תנחנה בגן עדן. מעכשיו מי שירצה, יהיה אפשר להקדיש את השיעורים שיצאים בשידורים מול עשרות אלפים בן פרט יוסף, גם לילוי נשמת, לברכה והצלחה, פרטים במערכת, באהבה רבה. לפי דרכנו, מדי יום שני, בעיר אשדוד, אמנם אנחנו היום בנתיבות, אבל בעידן הטכנולוגיה שהקדוש ברוך הוא פיתח בעולם היום, אז כל כדור הארץ נהיה כמו רחוב אחד, מקסימום רחוב עם כמה סמטאות. רחוב אחד נקרא ארצות הברית, בסמטה שנייה נקראת אירופה, בסמטה שלישית ארץ ישראל, ועוד אחד סין, וכל מיני חורים והכל בין הרי מונגש. אז היום לאור המצב והוראות של משרד הבריאות והבטיחות של הנפשות הפועלות, אז השיעורים מתקיימים מכאן אם ירצה השם עד הודעה חדשה בקרוב ממש, נשמע בשורות טובות בעולם בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יסלק את כל הנגף הנורא הזה, המזיקים למיניהם העולם, וכאמור אתמול שכל הנגף הזה עניינו רק לקרב אותנו בצעד הענק להתגלות מלך המשיח בקרוב ממש, שיחד עם התגלות יבוא לעולם ביטחון אמיתי ושלווה אמיתית, ועם ישראל ישוב למעמדו ולמתכונתו כבתחילה, כמו שכבר היה תקדים לזה בימי קדם אצל שלמה המלך, תקופה הכי מובחרת שהיה לעם ישראל ביקום, כמו שאמר הנביא, וישב יהודה וישראל לבטח איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, ויהודה וישראל רבים כחול אשר על שפת הים. את התקופה הכי בטוחה בעולם, חוסן הכלכלי שהיה לכל יהודי, השלווה שהייתה, הבריאות שהייתה, הכוח, האור, העוצמה, התגלות של השם יתברך על כל בית, בכל איש, בכל אישה, בכל נער, בכל נערה, איתה באופן שאי אפשר לתאר. ילד בן 3 שנים, החוכמה שלו יכל להשיג מה שלא השיגו זקנים מופלגים מאומות העולם, כמו שהם בני 70-80 לא משיגים בחוכמה, ילד בן 3 שנים של עם ישראל היה משיג, שהיה אוצר בלום של חוכמה, אוצר בלום של עשירות, של גבורה, של כוח, של מלכות, של ממשלה, של עוז וגבורה, של שמחה והצלחה, של ברכה וישועה, נתון כירושה בלב של כל אחד ואחד מעם ישראל. ולימים האלו אנחנו מייחלים ויבואו בקרוב במהרה בימינו, וזה קורה תכף ומיד בהתגלותו של מלך המשיח שיתגלה במהרה בימינו. ולכן הקדוש ברוך הוא כינס בימים האלו את המצב שהרבה אנשים ממעטים בעסק ויושבים בבית. אז בהתחלה אדם יושב יום אחד לנוח, ויום אחד ישן, ועוד יום ישן, וכמה יכול לישון? הוא מתחיל לפתוח את המקרר במקום 3 פעמים ביום, 300 פעם ביום, ומה עוד יכול לעשות? מתחיל להיכנס למחשבה, הנה בבית, בחצר, הנה טלפון, ומה עוד אפשר לעשות? עוד קצת מחשבה. הלבד הזה מעורר את הקול הפנימי האמיתי שבלב. אתה רואה הרבה צעירים, אנשים מכל מיני צמתים בחיים, טסים לסוף העולם, איזה חורים נידחים, שעדיין נראה כאילו הם 1,000 שנה אחרינו. אתה שואל, מה יש לכם לעשות שם? מקומות שאפילו, תודה רבה, אפילו טלפון משם. אתה אומר, מה יש לעשות שם? מה יש לעשות במקום שאין בו אפילו טלפון, אפילו קווי מים אין, צריך לשאוב מים מהמעיין, מהבאר, מה יש לעשות שם? ודווקא אנשים מתענגים שם, כל מיני חורים. אתה אומר, מה יש שם? ואני תמהתי על זה. יום אחד, הקדוש ברוך שלח לי מחשבה. אמרתי, תראה,
בוא נדמיין, קבוצה הולכת לשם, אדם הולך לשם. טוב, אז עכשיו שבועיים שלוש, עברת השלב של המשבר של געגועים הביתה, ולהורים ולמשפחה. את מי מחפש? עם מי יש לו לדבר? עם העצים, עם העשבים, עם העלים, עם הפירות הנושרים? עם מי הוא מדבר? עם הטבע, מה יש בטבע? ונגלה כבוד השם. פתאום כבוד השם מתגלה בתוך הטבע. הטבע גמטרי האלוהים. פתאום מתחיל להרגיש את הקדוש ברוך הוא מתוך, כל היקום מדבר איתו. השמיים מספרים כבוד אל. מספרים על אדוננו, רבנו שיבת הים רבי ישראל בעל שם טוב, שהיה לפני ההתגלות שלו, 7 שנים, כל יום מתבודד מהבוקר מוקדם, עד הלילה השעות המאוחרות, בין הרי כיתוב, ערים גבוהים שם, ברוסיה, באיזה מקומות נידחים. ומנגן מהבוקר עד ערב פסוק אחד, שמיים מספרים כבוד אל. במילים יותר פשוטות, מתבונן בטבע, מתבונן ומתבונן ומתבונן ומתבונן. הוא גם ככה היה יתום, יתום מאבא, יתום מאמא, היה בדד, לבד, לא לו אחים, לא אחיות, לא דודים, לא גיסים, חי לבד, לבד, לבד. מדי פעם רעב, מסתובב, מוצא איזה פירות הנושרים, מהטבע, לוקח אותם, מוצא מים באיזה מעיין, שותה משהו, מתקיים, ככה הוא חי, ככה הוא גדל. והיה 7 שנים יושב לעצמו, לבד. אבל מתוך ההתבודדות הזאת, שרוב העולם לא מסוגל להכיל אותה, אבל הוא ידע מה עושים בהתבודדות. הוא הבין שההתבודדות זה הכפפה הגדולה ביותר להיכנס לעולמה של נפש. הוא הבין שההתבודדות היא מי נעשית באופן הנכון. זה הכלי הכבד ביותר לחצוב, לחצוב ולחצוב ולחצוב בחלקים הכבדים ביותר שבנפשו של אדם. ולהתחיל להוציא מהכוח אל הפועל את כל הכוח האדיר, העצום, האינסופי שתמון בתוך כל אחד ואחת מעם ישראל. רק שהעולם היום לקח את זה לכיוונים אחרים, ולא יודע איך משתמשים בזה, ואיך ניגשים לזה. להבדיל כמו שרופא מנתח, צריך לעבור 4 שנים של למידה, לעבור איזה 10 שנים של למידה, כדי להיות מנתח באמת, ואחר כך צריך לצבור המון המון ניסיון, ככה גם את זה צריך עוד הרבה שנים, עם הרבה כלים, איך מנתחים נפש, לנתח נפש זה לא פשוט, זה לא גרם מניתוח של גוף, אדרבה אולי זה יותר כבד. נפש זה דבר נצחי, זה דבר שאין לו מחיר, אין לו תעריף. לחלקים מסוימים בגוף יש להם תעריף, משנפלו לו כל השיניים יש לזה תחליף, יש הרבה דברים שיש להם תחליף ברמינן, אבל לנפש אין תחליף. מה עושים הצעירים האלו בכל מקומות? למה דווקא במקומות נידחים בעולם? פתאום אתה רואה הרבה מקומות, הרבה אנשים שגדלו רחוקים מכל דת ועבר, מתקרבים פתאום ליהדות. כי בתוך כל אחד ואחד, יש ניצוץ אלוקי קדוש. יש ניצוץ אלוקי קדוש, קדוש וטהור. קדוש, קדוש, קדוש. והניצוץ האלוקי הקדוש הזה שיש בכל אחד, הניצוץ האלוקי הזה שיש בכל אחד, הוא מחיה, מקיה ומהווה את כל הבריאה כולה, את כל היקום. ברוך הבא מתקשיב. הניצוץ האלוקי הזה הוא מחיה, הוא מקיה ומהווה את כל הבריאה ואת כל היקום כולו. גם אותו אדם שמאוד מאוד רחוק לעת עתה, עדיין הוא הכי קרוב. עדיין האדם הזה, הוא נמצא במקום מאוד מאוד קרוב, יש מכוסה באבק. משל למה הדבר דומה? אם יבוא אדם עכשיו שאוחז בידו, יהלום ששווה $1,000,000,000,000. אלא שהיהלום הזה מכוסה, מכוסה, מציקה עבה של בוץ. מה הבוץ הזה גורע מהערך שלו? אם אני יודע שיש לי כאן $1,000,000,000, אני אתייחס לבוץ? עוד רבה אני אשמח בבוץ. אתם יודעים למה? כי אף אחד לא מזהה את היהלום. זה ההסתר שלי. אם היהלום היה כאן נוצץ באמת כמו שהוא שווה, אנשים היו עם קדח על הרקה מושכים אותו, מה אתה חושב? אז מי שומר על היהלום, שישמר לנו, ואף אחד לא ייגע בו.
דווקא השכבה של הבוס שלו. גם אותו יהודי שהתרחק בלי סוף, והגיע לאיפה שהגיע, זה לא גרע כלום מהיהלום שבתוכו. הנשמה הקדושה שבו, חלק אלוקה ממעל ממש, אבל התניא הקדוש כותב שכל ההבדל בין עם ישראל זה רק בגופים, זה לא בנשמות. הנשמות זה כמו עוגה אחת גדולה, אחת, אחת, אחת. רק שהגופים מחולקים, הנשמות זה מציאות אחת, זו מערכת אחת. ומכאן שורש האחדות של עם ישראל. האחדות של עם ישראל זה המהות שלו. זה הכוח של עם ישראל זה באחדות שלו. זה בכלל לא משנה איך אדם נראה. זה בכלל לא משנה איך לעת אתה הוא נראה. נראה ככה או ככה, לאיזה זרם הוא פלג ומשתייך. זה ממש שטות גדולה. זה דבר חיצוני בלבד. היהלום נשאר יהלום בכל מקום שהוא. וזה המהות שהטבע מגלה. גם אותו אדם הכי רחוק, כשאדם נכנס לשלווה פנימית, פתאום מתחיל להתעורר אותו ניצוץ אלוקים, מתחיל לחיות. מתחיל לצאת מהכוח אל הפועל, מהאלם אל הגילוי, ומתחיל לגלות אור גדול ואור חדש. אך דעקה, פה בדיוק הכוח של יצר הרע, שהוא מסתין ומזיק מאוד. ומה הוא מזיק? הוא מזיק מאוד מאוד. שמכניס לאדם ייאוש וחולשה. הוא יודע שאדם חזק מאוד, ואדם יש לו עקרונות. אז בוא נהיה יותר חזק. אחד מהכינויים של יצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל. זקן זה פשוט. שמע, הוא בן 5,800 שנה. והייתם זקן בן 5,800? יש לו מתחרה? אין מתמודדים כנגד. אבל יש לו כינוי נוסף. כסיל, למה כסיל? כי אתה יכול כל יום להגיד אותו תירוץ שאתמול הוא יקבל אותו. להבדיל, ילד יחר לכיתה, יום אחד, במקום להגיע ב-8, הגיע ב-8:15. מורה אומר לו, למה אחרת? קמנו מאוחר. טוב, נגיד. יום שני הגיע מאוחר, למה אחרת? קמנו מאוחר. יום שלישי, למה אחרת? פספסתי את האוטובוס. אם רביעי יגיד לו, לך הביתה, תגיד לאבא ואמא מחר לבוא איתך ביחד. אם זה ייגמר, מה אתה חושב? ואם זה לא ייגמר, הוא נמצא בית ספר אחר. ולמה? איפה אתה נמצא? מי יצרה לו ככה? זה יכול משך 6,000 שנה להגיד לו אותו תירוץ, וכל מה הוא מקבל את זה. אבל יש לו עוד כלל, אין ייאוש בעולם כלל. לכן הזבוב נמשל ליצרה. יש קשר עצום בין היצר לזבוב. גם הזבוב תראו תכונה שלו, נתפס על בן אדם, תחזור ככה, הוא לא מתייש. אפילו קיבל פליק, הוא חוזר. הוא חוזר לך. אתה עוד פעם סלק אותו, עוד פעם סלק. הוא יכול לצאת אותך מהכלים. הוא בא לך 500 סיבובים. הוא חוזר בשיא הפשטות. גם יש לו עוד טבע, יצא אדם ממקלחת. נקי, מצוחצח, כולו בוסים, כולו נעימות. יש לו רק איזה חצ'קון קטן. הוא לא רואה את כל הנקי, הוא רואה רק את החצ'קון. רק איזה גרגיר שמוגלה, רק אותו הוא רואה. וככה הדרך שיהיה צערה. הוא גם ככה עובד עם בני אדם, ובני אדם לא מרגישים. הוא יודע שכל אדם מזרע ישראל פוטנציאל יגיע לגדולות ונצורות. הוא יודע שפלוני, בפוטנציאל שלו, יכול להפוך את כדור הארץ 600 פעמים, ממינה ושמאלה. הוא אומר, אם אני אתן לו, במילים פשוטות, מחריז מלחמה, הוא לא יישאר. איך אני אעשה? אני אמית אותו. איך אני אמית אותו? צריך להישאר חי, איך אני אמית אותו? אני אוריד לו את החשק. איך אני אעשה? אני אוריד לו כמה הוא קטן, כמה הוא אפס, כמה הוא כלומניק. כל פעם שאני רוצה לפרוח, אני אזכיר לו איזה שטות שהוא עשה פעם. איפה נשאר לו את הגלגל? אתה יודע, גם אוטו הכי יקר. שעלה 10 מיליון שקל. אני לא יודע אם יש דבר כזה, לא מבין בזה. אבל בוא נניח שקל. יש משהו אחד בכל אוטו שלא עולה כסף. האוויר שבגלגלים. זה הדבר היחיד שלא עולה כסף באוטו. זה הדבר היחיד שתמצא אותו בכל תחנת דלק, שירות חינם. למה? האוויר לא עולה כסף. אבל בלי האוויר בגלגלים אפשר לנסוע. אתה מבין שבשביל להצליח, חייב לנפח את הגלגלים. חייב שיהיה להם הרבה הרבה אוויר.
גם לנו יש ארבע גלגלים של הצלחה. דיברנו על זה במסילות לפני כמה שבועות. יש ארבע גלגלים של הצלחה של נפש האדם. אם זה ביחס לזוג, יש לזה פן אחד בינו לבינה. אם זה ביחס להורים וילדים, זה עוד פן. ביחס להקמת משפחה, זה עוד אפשרות. ביחס לקשר עם העסק, הקמת מקור פרנסה נאמן, זה עוד משמעות. ביחס לעובד מעביד, זה עוד מערכת. אבל אותו רעיון, צריך לשכפל אותו ולהעתיק אותו בכמה מצבים שונים. בעניין הוא, שפשוט מפנצ'ר לאדם את הגלגלים. אתה מבין שאוטו, לא משנה מה ערך האוטו, מה המחיר שלו, עם גלגלים מפונצ'רים, אי אפשר לעשות כלום. אתה רוצה לנסוע, אתה רוצה ביצועים גדולים של האוטו, אתה חייב גלגלים מנופחים. גלגלים מנופחים זה הכל, זה העיקר שלנו. איך מנפחים את הגלגלים? לדעת שאדם יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו איכשהו, כמו שהוא, מתישהו. וזה למעשה העניין המרכזי שהקדוש ברוך הוא גלגל העולם בתקופת ההסגר הזו, שקורה בהרבה מקומות בעולם. דווקא בנקודה הזאת, שהרבה אנשים לא נותנים ליבם ודעתם. פתאום אדם מוצא את עצמו יותר בבית. אתמול היה טס בסוף העולם, וכל היום רץ כמו פרפר אחרי כל מיני אנשים ועסקים, מבלה איתם שעות וימים ולילות. פתאום מוצא את עצמו יושב לבד, חושב, הנה אישה יקרה מימין, אין לי משמאל. וגם פה ושם זה ויכוח, זה בטל ב-60, לא נורא. העיקר זה דברים היותר מהותיים. פתאום נכנסים לשיחות נפש, מתחיל להכיר את המעלות שלה איך שהיא, שם מתחיל להספור את המעלות של בעלה איך שהוא, מתחיל לגשר בין הרבה פערים. פתאום מתגלה מעיין שלם של קשר, אוצר בלום של אהבת אמת. פתאום השם שלח להם תובנות על כל בן או כל בת, מתחילים לחוש את הילדים יותר, את הנפש של הילדים. פתאום החברה לא משחקת מקום כבר. פתאום מבינים מה המשמעות של המשפחה, לאור ההלכה, ברוח ההלכה. תראו, הקדוש ברוך הוא כיוון את זה בתקופה הכי יפה בעולם. בתקופה הכי יפה בעולם לצאת. למה? הכל ירוק עכשיו בעולם. ההיגיון, תקופה הזאת צריך להיות הכי הרבה יציאות יותר מהקיץ. למה? הכל ירוק עכשיו. בקיץ כבר מתייבש. הנחלים מלאים מים, הכל שוקק חיים, הכל ירוק, הכל יפה. שלגים, גשמים, הכל בשיא העוצמה, אביב נעים מאוד. דווקא בתקופה הזאת הקדוש ברוך הוא עשה איזשהו צד של הסגר בעולם. והשם עושה פשוט, בכל שיתוש עד הודו, בתאילנד, בסוף העולם, עושה לכל אחד טבע בתוך הבית. גילות של הטבע בתוך ארבע עמוד שלו. בשיא הפשטות, בשיא יראת שמיים. פתאום אדם תוהה על הקנקן בינו לבין עצמו, חושב. המוח של האדם לא שובט לעולם, המחשבה לא שובטת לעולם. הוא מתחיל לחשוב בתר אחרי תוכנית לתוכנית לתוכנית במוח שלו. הוא מקבל תשובות. פתאום נדלקים לאורות. שמע, לפני 10 שנים עשיתי טעות כזאת. לפני 15 שנים היה לי טעות כזאת. בשבוע שעבר, הנושא יכול להיות שהיה טעות. אדם מדליק נורות לעצמו, מסמן לו באיזה פנקס שלו. אף אחד לא ידע כלום. אבל התפיסה שלו על העולם משתנית. אנשים שאתמול הסתכל עליהם בראייה שלילית, פתאום רואה אותם חיובים מאוד. דברים שאתמול הוא לא העריך, פתאום מתחיל להעריך, להעריץ אותם. המצב שלו משתנה. תשימו לב מה השם עושה. הוא משנה את העולם חזרה. אני לוקח את העולם ל-30 שנה. דוגמה, היו עושים אירועים מאוד פשוטים, מאוד צנועים. פתאום התחילו לחצות גבולות, איזה דברים שאתה לא נתפס עליהם. כל האירוע, מה זה אירוע? 3 שעות, נגמר. צריך לקחת 4 משכנתאות על אירוע, מה קרה? זה שיגעון, מה זה? דברים הזויים. מה עשה השם? הנה חתונות, אין כלום. כי לא רוצים חתונה, בא בית כנסת. לפני 40 שנה חתונה היה בית כנסת. הרבה מצווה עושים בבית עם 12 איש. מה יש לך לעשות? 20 איש, כמה תכניס בבית? אז מה נעשה? ותשימו לב, יש כאן השגחה פרטית של השם יתברך שמכוונת את העולם. לכן, הגמרא אומרת, אם באו ייסורים על אדם, מפשפש במעשיו. המחשבה הזאת היא עצמה המפתח של הגאולה מהייסורים. היא עצמה המפתח
איך מטפסים מלמעלה, יכולים לגבהים אדירים. שאדם מהיום קבל על עצמו שהוא לא מאפשר לי את שערה, לצמצם אותו כלל. כל מה שיראה לו מעבר, תגיד לו בסדר, הכל טוב, אני לא שם. זהו. לא לתת לאף אחד אפשרות לצמצם אותך, ולא לפנצ'ר לך את הגלגלים. תנפח אותם בכל הכוח ותצעד, בכל העוצמה שאתה יכול. כמה שאדם יכול להתקדם על הקדימה בעבודת השם, אשריו ואשר חלקו. ויצר הרע יודע שאדם מסוגל להכחיד אותו, הוא לוחם בו, איך? פשוט מייאש אותו. וזה השורש של הזוגיות, זה השורש של הבית היהודי, זה השורש של הכל. לכן אסור, אסור, אסור ליפול אף פעם לייאוש. דרך רמז אבותינו אומרים ייאוש שלא מדעת. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שקודם בו. אדם שיש בו דעת, אף פעם לא נופל לייאוש. ייאוש, סממן שאדם מאבד את הדעת שלו. לפעמים, אדם עובד באיזה חברה, נשאב יותר מדי אחרי המערכת. זה חשוב אולי. לפעמים, קצת מאבדים גבולות. אז יש שמחסה עכשיו תקופה כזאת, שיחזיר את הגבולות לעולם. תראו מכאן, איזה מפתיע. אתם מסיימים לב שגם ההנהגה של המדינה, משהו השתבש במערכת. איפה ראינו מקום המדינה, 3 מערכות בחירות, אחד אחרי אחד. זה לא הגיוני. טוב, זה חיים על הקסקס. משהו עזוי, לא נתפס. למה זה? לא עוד רמז מהשם יתברך. כל מיני חוקים שרצו להעביר לפני שנה, ולא הסתיים מילתה. כנראה הם גם לא יעברו בעזרת השם. כל מיני תחומים. למה? כי לא צריך להעביר אותם. כי מי שחשב, אני מנהיג את העולם, קדוש ברוך הוא אמר, בוא נראה מי מנהיג את העולם. הנה, כל העם עושה בחירות, הנה אנשים הלכו לקלפיות, אנשים עבדו והסיעו והלכו ובאו ורצו ועלו וטיפסו ובילו ימים ולילות. אם ראיתם, אחרי הכל, קדוש ברוך הוא תחכה בצד. אף אחד לא יודע מה התוכניות של השם יתברך. הנקודה שלנו, השמירה שלנו, הגנה שלנו, חבר את הלב שלנו עם השם יתברך. יש רמב"ן מעניין מאוד. לא אכנס אליו עכשיו קצת עמוק, אבל העניין שלו, שאנחנו לא צריכים שום כוח ממצע בינינו לאלוקות. אנחנו אומרים בבוקר אלוהי, נשמה שנתת בי, תאורה, תברת, תעצרת, תנפחת, וכו'. אומר הזוהר הקדוש, נשמה שנתת בי היא תאורה. הנשמה שנתת בי, אתה יודע מאיפה היא? היא ממך. היא חלק ממך. הקדוש ברוך הוא כביכול לקח חתיכה ממנו, חתיכה ממנו, ואמר לנו, ככה בלה. אתה חי, זה חלק ממני בתוכך שמחיה אותך. עמד אדוננו ורשיבת עם רבי ישראל בעל שם טוב, אמר מכאן תבין, שאין מושג יהודי לא יכול. אם הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, והוא מחייב ומקיים כל אחד ואחת מאיתנו, כלומר, יהודי הוא כל יכול, כי הוא ממש כל יכול. אז למה בפועל אדם הוא לא כל יכול? כי אתה מאמין בכל העולם מסביב, ולא מאמין בכוח אלוקי שיש בנתן בתוכך. תאמין בכוח העל טבעי שבתוך הטבע שבתוכך, שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו, בכבודו בעצמו מנהיג אותך. והוא מורה לך את הדרך. והוא מוליך אותך למקום הכי נכון, והכי נפלא שבעולם. מי שעושה כך הוא יהפוך להיות פצצה של אור. שום קושי בעולם לא יעמוד לו מנגד. גם קיר שמקלט ב-400 הוא יפורר אותו כמו אבק. בלי דיסק יהלום, בלי אף אחד ככה. עם שתי אצבעות הוא יפורר אותו. אם לא אותו, לא ישיר ממנו כלום. שום קושי בעולם. אם ידעו אנשים תפיסה נכונה על החיים, מהי? לא היו עומדים מול קושי אחד. כל קושי בעולם היו פורחים אותו מקרה, מיסודו. וזה מה שהשם עכשיו רוצה מאיתנו. אז אם אתמול דיברנו על שלב א' של הקורונה, היום זה שלב ב' של הקורונה. לאיפה הקדוש ברוך הוא מוליך אותנו עכשיו? הוא מעלה אותנו במכה אחת 1,000 קומות, לא קומה אחת, 1,000 קומות. הוא שדרג אותנו בימים אחדים, 100,000 קומות. רק צריך לעכל ולהפנים את המהלך האדיר והנפלא והמשמח, העצום שהקדוש ברוך הוא עושה בתוכנו.
עושה את זה בפועל ממש. אז אנחנו לא נמנעים משום הוראות של בטיחות, כי לא צריך להימנע, ויש לכל דבר מענה, לכל דבר יש תרופה נכונה. הנה ראיתם, ברוך השם כל שבוע יש, ושיעורים הם פרט ספקחם 1,000 פעמים. גם היום בשידור, הכפיל וישלף את עצמו 10 פעמים, 100 פעמים, 1,000 פעמים. אדרבה ואדרבה. למה? זה לא משנה, לכל דבר יש את המענה שלו. כך שאדם שומר על הקביעות, אולי אדרבה. זה גורם שמקום שאדם ישמע שיעור אחד בשבוע, ישמע כל יום שיעור. אדם במקום פעם אחת בשבוע אשדוד, יש לו כל יום, 5 ימים בשבוע. גם אתמול, גם היום, גם מחר, גם מחרתיים. עד שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים. ותמיד, הימים של פסח, זה ימים של גאולה, זה ימים שמוכשרים לגאולה פרטית גם של כל אחד. אבא, מופת הדור רבי יוראי מיכאל אברג'ה, זכור לו טוב, היה רגיל לומר שמצרים כתובה במם פתוחה בהתחלה, במם סתומה בסוף. למצרים היה אפשר כל אחד להיכנס, אבל אי אפשר לצאת ממנה. לצאת ממנה זה היה מאוד קשה. יש קשיים שכל אחד מתמודד ביום יום. כל מיני תחומים, ואין לך אדם שאין לו כמה קשיים שמעיבים על הלב, יושבים לו על הנפש שלו. עוד לא פגשתי אדם אחד שאין לו קשיים. לא פגשתי. גם שנראה הכי חלק ויותר חלק מחלק, שתיכנס איתו לשיחות נפש, אתה תראה שהאדם הזה, אחד מהאנשים הכי מיוסרים בטבל שקרת. אלא שהשם זיכה אותו, מכלים יותר חבר כדי להתעלות מעל הקשיים. אבל לא ראיתי אדם שאין לו קשיים ואין לו התמודדויות. הגאולה הפרטית, זה אומר לצאת מכל המיצר הפרטי, מיצר לשון מצרים. גם מיצר עניינו גבול. מיצרים או גבולות. מה זה מיצר? זה גבול. לצאת, גבול זה הגבלה, זה צמצום. היה שטח קטן, שטח גדול. היה לך בית קטן, 50 מטר, 400 מטר, בלי הנרע. נהיה רחב. זה מיצר למרחב. לכן צרה, הופכים אותה נהיה צוהר, אור גדול, נהיה עוצמה גדולה, בהירות גדולה. וזה בדיוק הנקודה. והימים האלו מסוגלים מאוד לדבר הזה. לכן אשר האדם שבימים האלו מתעלה, גם שאדם מתעסק עם הפרנסה שלו מפנה שעה, שעתיים בערב, שיעור קודש. כל יום לומד עוד כמה דברים. גם אנחנו בעזרת השם נשקיע בתקופה הזאת. לא רואה שעכשיו זה יצא בשידור, אז אנחנו נרוץ לסדרה נכונה. עם הכנה לחג פסח, למעט פעם בשבוע שנייעד אותו לפרשת שבוע, בשאר השבוע נתעסק עם ההכנות לחג, עם כל המשתמע, גם בהלכה, גם בהגדה, גם בחסידות, גם בינים שקשורים בחינוך ילדים, ובינים שבינו לבינה, וכל מה שאפשר כדי להכשיר כמה שיותר חלקים בנפשנו, רוחנו ונשמתנו שלנו, של בני ביתנו ואחינו בית ישראל, לקראת המהלך של הגאולה האמיתית והשלמה, בקרוב, במהרה בימינו, אמן כי נרצון. אז היום, כפי דרכנו מדי יום שני, נתעסק עם נקודה מהפרשה, ולפתח אותה ברובד המעשי, נתעסק עם עניין של פרשת השבוע. אתמול דיברנו על פרשת החודש, ששבת אנחנו נוציא שתי ספרי תורה, ספר אחד פרשת שבוע, ובו נקרא שתי פרשות, פרשות מחובעות ויקל ופקודה. פרשה נוספת שמפתיר כך פרשת החודש, אתמול דיברנו בעניין של החודש לשון התחדשות, שעניינו גלגל של התחדשות, איך לפתח את המושג התחדשות בכל אדם, בכל איש מישראל. הרבה אנשים סובלים, וסובלים מאוד בגלל שהם תקועים בעבר. גם אם עבר עליהם עבר קשה, הם תקועים בו. אדם שלא יודע להשתחרר ולא יודע לשחרר, הוא לא יכול להתקדם שום צעד בחיים, בשום תחום. המכה הכי קשה בעולם שאדם נתקע על איזה שריטה מעבר, הוא לא זז ממנה. הוא חושב שבזה שהוא נתקע זה טוב, אבל הוא לא יודע שהוא מעמיק ומחריף את הפגם. אדם שרוצה להתעלות, חייב להתעלות. הדרך להתעלות זה רק על ידי דבר אחד, אפשרות אחת ומציאות אחת. מציאות אחת אומרת לשחרר את כל העבר, לשחרר את כל המאורעות של העבר, ולהתקדם בכל הכוח קדימה. כאן אנחנו מטפסים על הר גבוה, הוא התרופה של רוב הדור שלנו.
זה הר גבוה, הר גבוה מאוד, אבל הוא התרופה של כל הדור שלנו. זה מתנה גדולה מאוד לדעת לשחרר את העבר. היסוד והבסיס של כל שחרור העבר, זה הידיעה הבאה. תאמין ותדע. מי שכותב כדאי שיכתוב את זה. תאמין ותדע שיש מכוון לעולם. וכמו שיש מכוון לעולם, שזה השם יתברך, שמכוון את השמש, לזרוח בזמן, לשקוע בזמן, והירח, להעיר בזמן, ולעבור למדור הבא בזמן, בכוכבים בזמן, מכוון את עונות השנה, קיץ וחורף, סתיו ואביב, יום ולילה, אור וחושך, קור וחום. תהיה בטוח, באותה מידה ממש, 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 ממש באותה מידה, ברוך הבא מתוק, ממש, ממש באותה מידה, שיש מנהיג, מורה דרך, ומכוון לדרכך שלך, לדרך שלך ושלך ושלו ושלי ושלו ושלה. כל אדם, מי שיהיה, איפה שיהיה, מתי שיהיה, בכל תקופה בחיים, צריך לדעת ולחיות את זה, שיש מנהיג ומורה דרך שסולל לו את הדרך. עוד לא ראיתי רמטכ"ל שהגיע להיות רמטכ"ל שלא הפקיר, ברמה של הפקיר, את גופו ואת נפשו ואת רוחו ואת נשמתו למען העם והמדינה, למען הכלל והפרט. אני לא מאמין, גם אני רואה בעיניים, אני לא מאמין שיש רמטכ"ל שלא ראה את המוות 100,000 פעם מול העיניים. והוא לא נמנע משום מבצע. אתה יודע למה? כי היה לו שיקולים שאין להם מחיר. יש בהם שיקול של החיים של עם שלם, של מדינה שלמה. אתה תעשה שיקול, יש משהו כנגד חיים של עם שלם, אי אפשר. ובאותה מידה בדיוק, זה גם העולם הפרטי. והקשיים שאדם חווה, הם סולם העלייה שלו. כשאדם נתקע על העבר, הרי הוא תוקע בעצמו. יש אנשים שרוצים לשחרר את העבר. יש מקומות שנכון לשחרר, וכדאי לשחרר, רק צריך את הכלים הנכונים עם האנשים הנכונים, כיצד ואיך לעשות זאת. ויש חלקים שלא כדאי לשחרר אותם, זה מסוכן לשחרר אותם. אתם יודעים מה זה דומה? בוא נגיד לכם. יש כאן בניין 100 קומות. יבוא איזה אדריכל, משהו נדיר, חם מאוד, פיקח מאוד, נבון מאוד. נגיד, שמה לא מתאים לי המדרגות האלו? אני הולך לעקור את המדרגות האלו. הוא לא הולך לעקור את הבניין, הוא הולך להוריד את המדרגות. אתם מבינים מה זה? זה נורמלי? אתה יודע מה זה להוריד גרם מדרגות של 100 קומות? מי שימצא בקומה 100, מה יהיה איתו? איך ירד מהבית? בליקופטר? איך יצא החוצה? אתה קולע אותו בבית. אתה לא יכול להוריד חדר מדרגות. תוריד קירות, אל תוריד מדרגות. החלק הכי חזק בבניין, שכל הבניין יושב עליו, זה חדר מדרגות. זה החגורה שמחבקת את כל הבניין. תיגע, ריסקת את כל הבניין והמדרגות יישארו שלמות, מה אתה חושב? אם הקדוש ברוך הוא קבע שסולם העלייה שלך ושלך ושלו ושל כל מיני בני אדם בעולם הוא הקשיים האלו, אתה יכול להגיד אני מוריד אותם? אתה לוחם בהם? אתה יורה ברגליים שלך. אתה יורה ברגליים שלך ואתה אומר, ראית? זה שיבוש גדול. לכן לא כל דבר נכון לשחרר. צריך לשנות תפיסה במבט בינינו לבין עצמנו על הרבה נקודות בחיים. אותו קושי שאתה היום רואה בו כקושי, והוא באמת קושי, אתה יכול לקבל תמונת מצב מה התפקיד שלו. לאיפה הוא אמור להוליך אותך. כל ניסיון לשון נס, שון דגל, דגל עניינו הרמה לגובה,
אז או שזה ירים את האדם לגבהים עצומים, או חלילה, חס ושלום, להפיל אותו למקומות נמוכים. זה בחירה של האדם. אם האדם יסתכל בהיגיון טהור, בלשון העולם יגדיל ראש, ולא ייכנס לקטנות, כאן העולם הוא הרוויח. הרוויח. פחות יתעסק מה אומרים עליו, מה חושבים עליו. אתם איזה לא מעניין. זה לא ישנה לי כלום מה אומרים, מה חושבים, מה אמרו, מה יאמרו, מה יגידו. מי שאומר תמיד יאמר, מי שרגיל לפטפט, תמיד יפטפט. תמיד מה זו מי, תמיד היו אנשים צריים בעולם, תמיד היו קנאים בעולם, תמיד גם היו אנשים טובים, גם היו אנשים אחרים. ראית קין והבל, שתיים על כדור הארץ שלהם, היה להם צפוף, לא הסתדרו. שתי בני אדם על כדור הארץ שלהם, לא הסתדרו. צדיקים, מה שאתה רוצה תגיד עליהם, כל המערות חזק וברוך, שתיים, לא הסתדרו כדור הארץ שלהם. אתם יודעים, בין כמה היה הבל, בשעה שקין הרג אותו? בין 37 יום. תינוק בין 37 יום. הם נולדו כמו גיל 20, כאלה רלידים, כאלה גדולים, כאלה הרים. בין 37 יום, אדם הראשון קיבל בתקציב שלו 1,000 שנים מהקדוש ברוך הוא. שהגיע זמן הפטירה של אדם הראשון, אמר, זהו, מה זה זהו, בוא נע, קיבלת תקציב 1,000 שנים, מה זה? אדם, להבל דמה, עבר עליו 1,000 שנים, כמו הבל, כמו 37 יום שעבר על הבל הבן שלו. מצד שני, מצאנו ממרות של חז"ל. אני אומר למשל בעברית, רבה, חודשס בגמרא אמר, הייתה אהבה בין החברים, היו שוכבים שתיים על חוד הסכין, והיה מקום לשתיהם. מה, אפשר, יש כמה לחוד הסכין? כבר דרך משל גם מקום מינימום. אמרו על התקופה של חזקיהו מלך יהודה. היה אהבה מיוחדת מאוד בין העם שלנו. ולכל השכבות, כולם אהבו אחד את השני יותר מאהבת אחים. מצד שני הייתה תקופה עם הרבה עניות. אבל אולי דווקא זה אחד הדברים שגרמו להרבה אחדות בין המחנות. היו שישה מתכסים בטלית אחת. שמחה, מתכסים בלילה. איזה אדם אין לו שמחה. כל שש אנשים היה להם שמיכה אחת. אז שאל אבא, לפני 30, אולי 34 שנים, שמעתי אותו שואל את זה. מה זה שישה מתכסים בטלית אחת? איך אפשר? היום שתיים, זה מושך לפה, זה מושך לפה. איך שיש מתכסים בטלית אחת? איפה יש מקום? או תגיד שהשמיכה הייתה גדולה כמו הבית כנסת, אז בסדר. אבל אתה מדבר על שמיכה רגילה. כמה זה שמחה? סטנדרט. אז איך שיש בני אדם מטלית אחת? איך שיש בני אדם מתכסים בשמחה אחת? כל אחד אמר, אני מסתדר, אני לא צריך כך. בסוף השמחה הייתה מיותרת בכלל. כל אחד היה דואג לשני. והיה דואג לשני יותר משהו דואג לעצמו. כי אכפת לו מהשני יותר משהו אכפת לו מעצמו. והוא רואה בשני הרבה קודם אליו. הוא קודם לו. הוא מכבד את השני איכשהו כמו שהוא. תראו כמה כיף בבית שבני הזוג מכילים אחד את השני. כמה קשה שלא מכילים. זה מפתח של החיים. לכן בשביל להצליח חייב כמה כללי יסוד. והראשון לכולם, לשחרר את העבר. לא לתת לשום ניסיון או משבר מהעבר, לצמצם אותנו. תחליט ותקבל החלטה הכי חזקה. אני בלי נדר כל עוד חי עד 120 שנה בעולם, או 170 שנה בלי נדר בעולם, לא מאפשר לאף אחד בעולם לצמצם אותי. תלך בפשטות, בתמימות, עם קו ברור, ברור, ברור כמו שמש. כמו שבאחד בצהריים אף אחד לא מתלבט אם זה יום או לילה, וכולם רואים שמש מהירה, והשמש מגלה עוצמה, ואי אפשר לפקפק על העוצמה שלה. ככה צריך להיות עם מוח ברור וצלול כמו שמש.
זה פרשת החודש, התחדשות. יש משברים, יש ניסיונות מעבר, אוקיי, הכל בסדר. אבל אתה לא נתפס לשום צמצום. אל תאפשר לכלום. כל אדם שמתחיל לגדול, עטים עליו כל מיני שואלים. מה המסיבה לצמצם אותן? מה פתאום? מה פתאום? אני הולך מהבית לבית הכנסת. יש הרבה כלבים בדרך נובחים. הוא נובח, אני ממשיך. בשביל שהם נובחים, זה אמור להפריע לי בדרך? לא. אולי הם דיברו איתי? אני לא יודע שפת נביחות. אם הם ידברו איתי כמו בן אדם, אני יודע לענות להם. אני לא יודע לנבוח. אני לא נובח. אני אבוא לבן אדם, לא משנה מאיפה, גם אם הם טיואן, נדבר כמו בן אדם, נכבד אותו מאוד, אני אדבר אותו בכל הכבוד שאני יכול. אם נבח, אני לא נובח. זה לא אותו תדר, לא אותה שפה. מי שדבר איתי בשפה זרה, אז אני נמצא מתרגם, אני נתן לו את המענה שלו. אני חייב מתרגם. תהיה חייבת להיות שפה ממוצעת, שפה ממצעת, שפה מחברת. וכמו שכלב נובח במחילה הגמורה, זה לא מצמצם. אנחנו ממשיכים ללכת רגיל בדרך. הוא נובח על כל אחד שעובר. אותו דבר, לא צריך לצמצם מאף אחד. צריך להמשיך לראות ארבע אותיות מול העיניים. יוד, כ, וו, כ. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. רואים מה יש כאן? מה יש כאן? מה יש כאן? אתה רואה את זה? תכוון את המצלמה לכאן. מה יש כאן? מה זה? יוד, כ, וו, כ. זו ארבע אותיות האלו, רואים? עם הקוץ של היוד. היי, וו, רואים ככה? זה מה שאתם צריכים לראות מול העיניים. רק את זה. מרגע שאדם פותח את העיניים בבוקר, ורגע לפני שהוא פותח את העיניים, עד שהוא נרדם. זהו. אנחנו שליחים. אומרת הגמרא, אנן, שלוחי דרחמנה. אנחנו שליחים של השם יתברך. כל אחד שליח. אתה יודע איזה שליחות חשובה יש לנגר? תאר לך שהנגר אומר, אני מפסיק לעבוד. והחקלאי אומר, אני מפסיק לגדל. והמסגר אומר, אני מפסיק לבנות. והבנאי אומר, אני מפסיק לתפקד. בואו נלך, העולם יחיה. אנחנו זקוקים למסגר, ואנחנו צריכים לבעל המתכת, ואנחנו צריכים לנגר ולבעל העץ, ואנחנו צריכים לירקן, ואנחנו צריכים לסוחר, ואנחנו צריכים לבנאי, ואנחנו צריכים לרצף. אנחנו צריכים להם. השם בנה את העולם ככה. אחד צריך לשני, ויחסי גומלין, כולם חיים, מתפרנסים ושמחים. זה שליחות גדולה להיות נגר, זה שליחות גדולה להיות איש הייטק, זה שליחות להיות איש חינוך. כל אחד, איפה שהשם שתל אותו, יש לו שליחות. להיטיב עם העולם, להיטיב עם הבריאה, להיטיב עם בני אדם. במקום שלך תהיה הכי טוב. מי שבא לצמצם אותך. זה כמו מאחל הקומות לא נובח. זה לא נוגע, זה שפה אחרת. שפה אחרת, אנחנו מדברים בתדר אחר. זה לא אמור להפריע לכלום. וככה מתנהלים, וככה מתנהלים נכון, וככה מתנהלים טוב, וככה הולכים וגודלים, ככה מצליחים, ככה משגשגים. אבל פה צריך להדגיש, וחייב להדגיש. זה תפר מאוד מאוד חד. נקודה שהגעתי בה עכשיו. או שאדם מפה מזנק לשמיים, או צונח לתהום של תהומות. במה זה תלוי? הרגשת הלב. אם בלב תעלה הרגשה של התנצחות, של אני גדול והוא אפס, של אני ככה והוא ככה, או של נקמה, או של התנכלות, נפלת לתאום, הפסדת אותה. אבל אם אתה עושה מתוך הרגשת שליחות, שאתה שליח של השם, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך את הנשמה בבוקר, לקום ולתפקד ולהיטיב עם העולם, ולהיטיב עם היקום ולהיטיב עם הבריאה. אתה שליח של השם. זהו, אף אחד לא יכול לעמוד מולך. מפה אתה רק תטפס.
וזה המהות של הפרשה שאנחנו השבוע נקרא. לכן, גם הפרשה הזו באה למחרת יום הכיפורים. אומר רש"י, ויקל משה למחרת יום הכיפורים. מה הקשר למחרת יום הכיפורים? מה אכפת לי? אם זה אחרי פסח או אחרי יום הכיפורים? למה צריך להדגיש לי? מה זה משנה? אומר רבא, תשימי לב, ערב יום כיפור, כולם, כולם, כולם עושים באווירה של קדושה. זה העסוק בפדיון כפרות, זה העסוק לפי עשת חברו, זה חשבון נפש, זה משמח את האישה, זה עושה כמה צדקות, זה הולך למקווה לטבול. אין לך אדם שלא עסוק בזה משהו רוחני. אבל איך אנחנו נדע כמה, כיצד ואיך פעל יום כיפור הקדוש על כל נפש מישראל? בואו נסתכל למחרת יום כיפור. יש אחד שנראה שיום כיפור חולל בקיובו מהפך. שינוי מהותי מאוד. שינוי אדיר. אדיר ועצום. ויש אחד שלא נגע ולא פגע. תראה למחרת יום כיפור. אם גם לאחר שחלף יום כיפור ואווירת אימת הדין שבו ממשיך האדם מתחזק, ממשיך לשפר את המעשים, מכבד את האישה היקרה, הילדים היקרים, נוהג יותר בדרך ארץ, יותר מתינות, יותר קדושה, יותר שמר את עצמו, זו הוכחה שאחרי יום כיפור פעל עליו. אבל אם אחרי יום כיפור אדם חוזר למעשים שלא רצויים, כל מיני שטויות, כל מיני עניינים, סימן שלא נגע ולא פגע. לכן שמשה רוצה להבחין מה המצב של עם ישראל. הרי בסך הכל קראנו שבוע שעבר על העגל. קראנו על העגל. זה היה דבר קשה מאוד לאור היום. הגמרא מדמה את מעשה העגל כמו כלה שהגיעה לחופה שלה. הגיעה לחופה שלה. כמה שנים כלה מחכה לחופה שלה. עם חתן מיועד. בכל כך התרגשות. לחתן יושב מרב למלא את הכתובה. החתן עכשיו עושה קניין וחותם ההתחייבויות. התחייבויות עדינות וחשובות מאוד. הרבה התחייבויות. 3 מדאורייתא ו7 מדרבנן. 10 התחייבויות כל חתן מתחייב עליהן. הרבה עניינים, כבדי משקל. הולכים לחסות פני הכלה, לא מוצאים אותה. מחפשים אותה, פתאום רואים אותה. לאיזה מטבח מתעסק איתי עם איזה מלצר. איך נחשבת הכלה הזאת, תגידו לי? איך מסתכלים עליה? במחילה זה המצב שעמדו עם ישראל. אתמול עמדו מעמד הר סיני אנוכי אדוני אלוהיך, הייתה חתונה נפלאה כל כך, חיבור עליונים ותחתונים, השם אחד ושמו אחד, קודשה ברוך הוא ראית וישראל אחד. חיבור נצחי. פתאום לוקחים איזה עגל זה אמר מלא אלוהיך ישראל, שיעלו לך מארץ מצרים. מה, הוא הוציא אותך ממצרים, העגל הזה? עכשיו, לפני דקה, ייצרו אותו. ויצא העגל הזה פתאום, בגידה לאור היום. זה משבר קשה. והצליח משה לעבור את המשבר הזה, ולכפר על העם, מול השם יתברך. אבל עמדו בתפר עדין מאוד. עמדו במצב מאוד מאוד עדין. אמר משה, איך אני בוחן את המצב של עם ישראל? אמר, הקהלה, שאני אקהיל אותם למחרת יום הכיפורים. באמת למה דווקא? כי ביום כיפור, משה ירד בפעם השלישית עם הלוחות השניות. לוחות הראשונות, מתן תורה, היה בו' בסיוון. ניתנה תורה, בז' בסיוון עלה משה רבנו לפעם ראשונה, 40 יום עד י"ז בתמוז. י"ז בתמוז, שעה שישית, יום 40, נעשה העגל, אז לחרד כי שיחת עמך. קראנו בשבת שעברה, ואז משה רבנו ירד לכאן. י"ח פורר את העגל, עשה מה שעשה, ואז עלה חזרה עד 40 יום. עד כ"ח באב. כ"ט ירד לכאן. בישר אותם אחרי 40 יום שניים שלו שסלחתי כדבריך ברוך השם. פתח להם דרך לתשובה,
ולמחרת, א' באלול, עלה 40 יום נוספים פעם שלישית, לקבל תורה, לוחות שניות. לוחות שניות, לקבל את התורה, ולהמשיך ברכה ושפע לעולם. עכשיו, אחרי שחזר פעם שנייה, פעם שלישית, אומרת הגמרא תנא, משה בהשכמה עלה, בהשכמה ירד. פעם ראשונה עלה בכל רעש, בהמולה בצלצולים. בר מינה שלטה, עין הרע אחלה הכל. אמר, פעם הבאה אני עולה בשקט. עולה בחושך, יורד בחושך. אומרת הגמרא עלה בהשכמה, 2-3 בלילה כולם ישנים, עלה נעלם. הגיע ליל כיפור, אף אחד לא רואה אותו. כיפור בבוקר רואים אותו, באמצע הלילה הגיע. זה מטוס שעובד גם בשבת. אין לו בעיה, למה? זה לא מטוס, זה עלייה שמימית השתבח שם, עלייה של צדיקים. אז הוא חזר ביום כיפור, עם הלוחות השניות, והקהל משה למחרת יום הכיפורים. אמר, בוא נראה עכשיו את העבודה של התשובה, שהם משחררים את העבר, ולא נתקעים אחרי שום חלק אפל מהעבר, שהם מתעלים, שהם מתקדשים, שהם מתחזקים, בואו נראה עכשיו איך זה יהיה. זה הבחינה של כל שהוא עיקר וימות תפלה, וברך על העיקר הוא פותר את התפלה. ככה גמרא ברכות למדי אומרת. כלומר, הברכה והסיוע של הקדוש ברוך הוא לאדם, שורים על האדם רק כאשר אדם יודע להבחין מה העיקר, מה תפל. יש חלקים בחיים העיקרים, ויש חלקים תפלים. חבל מאוד על כל שעה שתופסים דבר תפל והופכים אותו לעיקר. אדם שיכול להרוויח $1,000 לשעה, חבל שירוויח 30 שקל לשעה. גם 30 שקל זה טוב, אבל זה עדיף שכאשר העדיפות או זה או כלום, אז עדיף 30 שקל לשעה. אבל אתה יכול להרוויח $1,000 לשעה, אז חבל על כל שנייה, לא על כל שעה. כי כל שנייה מתורגמת מערכים בהתאם. זה נקרא עיקר ונקרא תפילה. גם אותו דבר גם בכל העים שבין האדם לבורא, בין איש לאשתו, בין הורים לילדים, בין מחנכים לתלמידים, בין יחסי עובד מעביד. זה דבר שמתנהל עם האדם כל חלק בחיים. וזה למעשה, זה העבודה של האדם כל החיים שלו בעולם הזה. לברך על העיקר ויפתור את התפילה. אבא אומר תמיד שהעולם הזה דומה ליריד. ויריד, אדם עוזב את הבית, יש איזו תערוכה גדולה אי שם בעולם, וכל העולם מגיעים סוחרים. כל העולם מגיעים סוחרים. אתה יודע אבל כמה שעות שמפגש בין סוחרים של כל העולם. כל הקצוות של העולם נפגשים על קרקע אחת. זה קרש קפיצה אדיר לכולם. זה נקרא בעולם סיור מוחות. פתאום מתעלים, פתאום אנשים מתקדמים, 1,000 ידות. מה ככה זה? ביריד, לוקחים את האישה והילדים, עם הפה קלח, הולכים לבד, הולכים לעבוד, האישה והילדים נשארים בבית. יש חלק של העבודה, אדם נסע ליריד, לעסוק מסחר, להרוויח מה שצריך, הולך, אבל מוסר נפש. אחר כך חוזר לבית, מבסוט, שמח, יש לו הרבה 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 ברכה בידיים שלו. כשהוא הולך בדרך הוא מתפנק, לא, אני אוכל רק בשר כזה ורק צלוי כזה. מסתדר מה שיש. בדרך הוא מסתדר עם כמה קופסאות שימורים, הוא אחי איתם מצוין, הוא לא צריך יותר מזה. המטרה בדרך לאכול כדי לשרוד, כדי להתקיים. בבית, אני אבוא, אני אתפנק בבית. יש לי הרבה על מה להתפנק בבית. כי יש עיקר ויש תפל. אדם שהולך בדרך, נראה כמו בדרך. מפה נבין מה זה עיקר, מה זה תפל, ומה הברכה של האדם. לכן אשרי אדם, שלוקח את הדברים במבט הנכון. מאותו עניין, ניגש גם לנקודה שחשבנו לגוע בה. אתה רואה בפרשה, בהמשך הפרשה, וכל אנשים שנשא ליבן אותנה בחוכמה, תבואו את העיזים. אומר רש"י, זו הייתה אומנות יתרה, הייתה אומנות מיוחדת, אומנות מאוד גדולה. מאותה תביעה של יריות עיזים,
נעשו יריות, ונאמר בתורה הקדושה, ויעס יריות עזים לעול על המשכן, השתי עשרה יריות עשה אותם. אלא שמעניין, השתי עשרה זה 11 יריות, שמקום לחבר את כולם, חיבור אחד, ויחבר את 5 היריות לבד, ואת 6 היריות לבד. למה לא חיבר כל ה-11 ביחד? למה חילק 5 ו-6? מה הרמז בכך? אבא הקדוש, וביורה מיכאל, השליך את זה, המהות של חיי הנישואין של האדם בעולם. המהות של חיי הנישואין מאוד מאוד חשובה. תראו כמה המצווה הזאת גדולה, עד שהיא המצווה הראשונה בתורה. לפני שבת, לפני שנצטווינו על כיפור, לפני שנצטווינו על כשרות, לפני שנצטווינו על כל דבר, נצטווינו במצווה הראשונה, ואתם פרו ורבו. זה עניין של חיי נישואין. לאמיתו של דבר, כאן נמצא המפתח של החיים. ולהבין את זה, מבואר בספרים הקדושים, שלפני שאדם נושא אישה, יש לו מדרגה מסוימת שיכול להגיע בלימוד תורה, ובהשגה שלו. אבל אחרי שנושא אישה, יכול להגיע פי 1,000. לפני שאדם נושא אישה, עוד בחור רווק, נגיד 5 חומשי תורה, הדברים קצת יותר פשוטים. אחרי שנושא אישה, השתבח שם עולד, זוכה להגיע למדרגות מאוד גבוהות. לכאורה בשביל להיפלא, תלך בישיבות הקדושות. תראה ההפך. תראה, לפני החתונה, הם לומדים מהבוקר עד הלילה, סוגיות חמורות, חריפות, שעשר פוסקים, חוכמה עצומה, פלפולים עצומים, גאונות אדירה. אתה יכול להגיד שהם לא לומדים. אחרי החתונה, חצי מהזמן יורד, צריך להשקיע בבית, באישה, בקשר, מה? אלא מה? לפני החתונה לומדים איך ללמוד. אבל קניין של ידיעה בש"ס ופוסקים, בתורה ובקדושה ובמדרגות רוחניות, זה רק אחרי החתונה. וכאן רציתי, ברשותכם, ללמוד איתכם חלק פתיחה של רבנו הטור, שכל זה נפסק גם בשולחן ערוך להלכה, וחלק אבן העזר, לכל פירה ורבייה. תראו כמה דברים חשובים ולהיכן הם נוגעים. לא טוב לשון הרב, לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. זה הפסוק שאמר הקדוש ברוך הוא בינו לבין עצמו. בא העולם כל כך יפה, כל כך גדול, כל כך משוכלל, וברא האדם כל כך גדול וענק. תראו עם הטכנולוגיה בעולם, התקדמו לכל המקומות בעולם. יש היום המצאות שאי אפשר לעלות על הדעת שקיים דבר כזה. הטכנולוגיה מתפתחת בקנה מידה שאי אפשר לתאר את זה. וכל השכלולים של הטכנולוגיה, מכל הכיוונים, מכל הקצוות, אין שום מכונה בעולם שיכולה להתחרות עם גוף האדם, עם כל המרכיבים שלו. אין דבר כזה. להבדיל מכונת הנשמה ענקית כזאת, תחליף לנקודה כזו קטנה שנקראת לב. וגם זה לא לעולם חוסן. אין תחליף לחוכמה של הקדוש ברוך עשה בגוף האדם. אדם זורם מהלב לעורקים, מגיע לרגליים. איך הוא עולה מהרגליים? חזרה למעלה. בלי חשמל, בלי כלום. הכל משולב וכל גאונות שאי אפשר לתאר אותה. עולם ומלואו בתוך כל אדם ואדם. תראו איזה דבר, אומר השם, כל הממלכה הענקית שבראתי בעולם, זה בשביל האדם. ואני רואה, האדם הזה לבד לא שווה.
העיקר חסר. מכאן, יש הרבה מרבותינו למדו, למעשה גם משנה מפורשת. היו לו בנים בילדותו, יהיו לו בנים בזקנותו. אינך יודע איזה מהן יכשר. חס ושלום שאף פעם לא יעבור משבר שום בית. והיה וחס ושלום בר מינן, לא יקום ולא יהיה. והיה וחס ושלום, זה בית עבר משבר. לא נתקעים בו. נקים מחדש. אסור להתקע בו. להמשיך הלאה. נשום עמוק, להמשיך את החיים. אחרי שהייתה השואה הארורה, שמקום דמם של כל אותם מיליוני קדושים שנספו בעוונות. אחד, גאון העולם שהיה שם, נקרא רבי יקותיאל יהודה אלברשטיין, בעל שוד דברי יציב. הוא איבד את אשתו, ובר מינן 10 ילדים. רבותי, אשת נאורים ו10 ילדים כבר איבד את כולם בשואה. בר מינן. הוא נשאר הוא והבן שלו. נשאר בבן יחיד. אלו 11 ילדים. האישה ו10 הלכו. נשארו הוא והבן שלו. עברו את כל השואה, שרדו את השואה. תראו מה זה כוח. עבר, הגיע לארצות הברית. אחרי זה תקופה שמה. איזה מגיפה. זה נגיף בר מינן השתולל. הבן שלו היחיד חלה, נתפס גם בנגיף ההוא בר מינן, והלך לעולמו. אחרי אפשר לבד, הורים הלכו, אחים הלכו, אישה וילדים הלכו, לבד, לבד, לבד. אומר, מה נעשה? נכנס למשבר? מה פתאום, בשום אופן. נשם עמוק, אומר, אני עולה לארץ ישראל. שינוי מקום. אומרת הגמרא, אדם רע לו בעיר, אל תתקע, תמשיך, תעבור. 3 דברים מבטלים גזר דין מעל האדם. אחד מהם שינוי מקום. עבר משם על ארץ ישראל. כל מעלים לארץ ישראל. הגיע לנתניה. יותר לציין, שכל החסידות של צאנז הייתה מפורקת. מה אני אשקם את החסידות? הכיר אישה טובה, התחתן מחדש. קודם כל, הוא קורא לו לבד. יש עם מי לדבר בבוקר, להגיד בוקר טוב, לילה טוב, יש עם מי לחלוק את החיים. עם הדרגות של הקדושה שמזיקה אותו בעמל התורה שלו, בקדושה והצדקות, חריפות והגאונות מחד, מידך הפשטות, התמימות ואהבת ישראל, הייתה מעבר לכל הגבולות. הרבה חכמים בדור חלקו עליו, ולא הסכימו עם הדרך שלו. הוא היה מאוד מיוחד באהבת ישראל. הוא ראה כל אדם עם אוצר בלום של יהלומים. גם האדם הכי מוזר ומשונה, שהיה עובר אצלו, הוא היה רואה בו אוצר בלום של יהלומים, ככה. וכל אדם היה מוצא 1,000 מעלות. כולם אהבו אותו. רבותיי, הוא הקים את בית חולים לניאדו. הוא יסד אותו. הוא הקים את כל קריית צאנז. הוא הקים עולם. לא מערך, עולם. כמו כדור הארץ פרטי הוא הקים בעולם שלו של חסידות צאנז. לימים השם שלח להם גם כוח, גם גבורה, גם עשירות, גם יכולות, גם כוחות. עוצמות אדירות. כי הרבה הרבה מערכות. מערכות חינוך. שיטות שלו בחינוך זה שם דבר. אפשר לדבר 10 שנים רצוף רק בשיטות חינוך של הצדיק הזה. שהוא פיתח. בהנהגות המופלאות שלו. והוא למד גם וילמד לתלמידים. ותלמידים של התלמידים מדורות לחלק בין הקו שהוא מטווה בבית לבני הבית. בבני הבית זה תלמידי הישיבה, אלו שלומדים אצלו וקונים דרך וממשיכים את הדרך שלו לבין מה שהוא מתווה לעולם.
אבל כל יהודי הוא חיבר את המתג שלו עם השם יתברך. זה דמות נפלאה מאוד. לא משנה מה, לא נתקעים. אם ידעו הרבה אנשים כמה נחת יהיה לנפטרים בעצמם, נוחם עדן, אם הקימו בית מחדש, אבל הפעם בקדושה. ללמוד לקחים מהטעויות של העבר. אף פעם לא מאוחר. פה יהיה מפתח של חיים שמחים, של חיים מאושרים. אבל לא פעם, אני חוזר למה שפתחנו. שורש הכישלון של בני אדם שהם, הם נתקעים בעבר. אסור להיתקע בשום שלב. לא שווה להיתקע. תראו כמה מעצבן להיתקע בפקק. אחרי יום ארוך, נגיע 1:30 בלילה, אתה כבר חולם מתי נגיע למיטה. הגעת 10 דקות מהבית שלך, בדיוק. כבוד מעלת קדושת מעץ, נזכרו בכביש הזה לטפל בו. יתרע מזלך להיות ראשון אחרי הניידת, הראשון בתור, מחכה אתך במנוע עכשיו 40 דקות. זה קורה לי כמעט כל ערב בכביש. אז אני מבין שצריך לעשות תיקון חצות שם. צריך לעשות תיקון חצות, בדרך כלל שאני גומר ומשתחרר. אבל זה מוסר, מה אתה חושב? זה קשה לעמוד בפקק. יש פקקים שאדם עושה לעצמו. לא להתקע על כלום. השיעור שלהם אומר התחדשות מחד, מאידך, תן גז, פול גז. רק תבדוק לפני שאתה נותן גז, שאתה מכוון למקום הנכון ואתה נוסע בכיוון הנכון. שלא תיתן פול גז בכיוון ההפוך. יש כבר תים פול גז אבל ברברס. עד שנתקעים באיזה מישהו, מורידים איזה קיר. הם חושבים שהגיעו ליעד, אבל מדבר שהם הגיעו לאיזה תהום. צריך לשים לב לפני שרוכבים, לאיזה כיוון רוכבים. אבל אם אתה נוהג במקום הנכון, בכיוון הנכון, אדרבה ואדרבה, תן גז ותן גז ותן גז 3 פעמים, כי מפה אתה רק תעלה. עכשיו תראו את לשון רבנו יעקב על התורים, זכותי הגן עלינו. התברך שמו של הקדוש ברוך הוא. תראו איזה לשון יפה. 750 שנה איך כתבו חכמים חיבור. 700 שנה, תראו איך כתבו. ברך שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא חפץ בטוב בריאותיו. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה הכי טוב לבנים שלו, לברואים שלו, לבני אדם בעולם. שידע, השתבח שמו מי כמוהו, בורא עולם, שהוא ברא את העולם. יש יצרן שייצר איזה מכונה. הוא הגה את הרעיון שלה, הוא ייצר אותה, הוא תכנן אותה, הוא הארכיטקט שלה. הוא היה יצרן בפועל, הוא הכי מכיר אותה. אין מי שהכיר את המכונה יותר ממנו, כי הוא הבעלים שלה, והוא הוגה אותה. הוא הגה את המושג אדם, את העולם, את המציאות, את היקום. הוא מקומו של העולם, אין על לו מקומו חלילה. שידע שאין טוב לאדם להיות לבדו. יש גיל מסוים שלא צריך כלום, צריך את 4 אמות של הפינה של האדם. 17.5, 18, 19, הנפש נמצאת במקום הזה. לא טוב להתקע. מה יצרה קוראים לו לימודים? וזה יצרה גדול מאוד. למה אני קורא לו יצרה? כי מתעלמים מדברים הכי חשובים, שזה עיקר, ונתפסים על תפל. והופכים את התפל לעיקר, מתקיים 6-7 שנים בלימודים, ו6-7 שנים עברו ים של מים בירדן, 10 הצעות נפלו, כלאחר יד. תאמין שהעולם לא נתקע בגללך. הם התחתנו, המשיכו הלאה, הקימו בתים. העולם ממשיך להתקדם. ב', כמעט בלתי נמנע, צעירים או צעירות, בגילים מסוימים, בלי כמה וכמה טעויות. אז יש אחד שבעוונות נפל ב1,000 טעויות. ויש אחד שבלי הנה 990 טעויות חסך. ועמד ב-990 ניסיונות, כל הכבוד. אבל 10 טעויות הוא נפל. תגידו לי, יש מחיר לטעות אחת? אבל אם היה מתחתן בזמן, אני חוסך את זה. החתונה לא נולדת בגיל 18 או 19.
אתם יודעים מתי החתונה נולדת? ביום הלידה. אולי יותר מדויק, ביצירה. שהנשמה יורדת מהשמיים ביום ה-40, כבר אז היא מגיעה עם הזיווג שלה, עם המטען שלה, עם הפרנסה שלה. תזכרו, אחי וידידיי, כל עובר שבא, כי קרוב בידו, מזלו בידו. אומרים, המצב כלכלי ככה, אל תביא ככה, זה שטות. יש ילד שבא, מביא איתו מזל שנה עשירות, שאתה לא יודע מה עושים בכסף. לכל אחד יש את הכתובת שלו. בכל משלוח חייב להיות תעודת משלוח. יש למשלוח הזה תעודת זהות, יש לו אבא, יש לו אמא, יודעים מה יש במשלוח הזה, יודעים מי שלח את המשלוח הזה, מי הוציא אותו, איזה מפעל הוציא אותו, מי לוקח חסות עליו, מי היצרן שלו, מי היבואן שלו, עם מי מדברים מחר. זה תעודת משלוח. כל נשמה שיורדת, היא באה עם כל המכלול שלה. אתה יודע, קנית אוטו, שקנית אוטו, אתה יודע, זה כולל גם כיסאות שבתוך, אפילו מזגן, גם השטיחים ברצפה, אפילו הגלגלים יש. אתה לא צריך לקרוא את הברקים של הגלגלים לבד, ואת הגלגלים לבד, ותעביר מתחנת דלק בחינם בהתנדבות, ואת הכיסאות במקום אחד, לא, מה עושים? קונים, הכל בקומפלט. למה? כי זה עסקה אחת. באותו אותו יש גם כיסאות, ויש גם הגה, ויש גם מסגן, אפילו כיסא אורתופדי, ויש גם שטיחים לרגליים, ויש גם בגאז', עושים ציוד. זה חלק מהמרקם של האוטו. כל נשמה שיורדת, היא מגיעה עם כל המכלול שלה. יש לה את המנוע שלה, ויש לה את הכוחות שלה, ואת היכולות שלה, ואת הזיווג שלה, ואת הפרנסה שלה. ולא צריך להיכנס למקומות הקטנים האלו, כי זה לא קשור אליך. לא צריך להיכנס לזה. הקדוש ברוך הוא חפץ בטוב בריאותיו, שידע שאין טוב לאדם להיות לבדו. אם היו הורים, מגיל אפס סוללים את הדרך של הבית בכיוון הזה. לא היו מגיעים לאימותים עם ילדים. יש גיל בשלב מסוים בימי הנאורים שאדם צריך את הפינה שלו. זה נפש של איש או אישה, נער או נערה בגיל מסוים זקוקים למקום שלהם. יותר בוגר, פחות בוגר, 18, 19 ל-20, זה התפר ענקי ביותר לזה. זה לפי סוג הבגרות, רמת הבגרות הנפשית, זה עוד תחום. במבט כללי. שאין לאדם את הפינה שלו, הוא לא במקום הטבעי שלו. באופן אוטומט, תרצה או לא תרצה, אחוז גדול משוב הדעת שלו נפגם. באופן אוטומט, כי תוצאה של זה, מה קורה? כל לחץ קטן מפיל אותו. מפה נולדים מצבי רוח, מפה נופלים למקומות אפלים, מפה נופלים לכל מיני מצבים לא נעימים, לעימותים לא נעימים, מתחים בין הורים לילדים, פתאום מגיעים למצב אפל בין אמא לבת שלה. חוסכים את כל זה אם ההתנהלות היא כהלכה. אבל היום החושך כפול ומכופל. בהרבה ישיבות קמה מוד החדשה, לא מחתנים לפני גיל מסוים. אני יודעתי אותם ראשי ישיבות יורשי גיהנום. הם רבים תורה מאחד בישראל, מאידך הם עושים פשע של יחובר, שהם מזיקים מאוד מאוד להרבה בחורים. יש כאלו בודדים שבאמת הם לא מספיק בנויים. אבל מי שצועד במסלול נכון, אין סיבה שלא בנוי. אין סיבה שלא בנוי. מי שיש לו שכל להבין גמרא ורשי ותוספות, ויכול להבין סוגיות, הוא לא יכול להבין נפש של אישה? בטח שכן. בוודאי שכן. זה לא שאלה בכלל. השאלה כמה כובד ראש יש על החיים, כמה אדם נותן לי בו מה העיקר, מה תפל בחיים, איך להתקדם. כשלא צועדים ככה, מי פתאום מגיע 38, 40, מתחילים להיזכר, תשמע, כבר יוצא לו שיער לבן,
מתי הוא הקים בית. אז אם היית בדור של הלל הזקן, של רבי עקיבא, של רבי טרפון, איך הרשתי? אנחנו בדור שלה, אנחנו לא בדור שלהם. לכן המפתח של הכל, לדעת הזמן. זמן, הכן עשה השם, עשה לו עזר כנגדו. תראו כמה הגמרא הקדושה מדייקת בדברי הקדושים. תראו משפט. מי שמבין אותו זה מפוצץ הרים המשפט הזה. ביתך, תראו ככה דיברו לפני 2000 שנה. ביתך בגרה, שחרר עבדך ותן לה. תחפש ייחוס לה. תפוס! שיהיה לה את הפינה שלה. שזה לא ככה, אז מה נפשך? אם זה יבוא דרך איסור, דרך הפקרות, זימה ותועבה, ללנו בית ישראל, זה לחלל את השם, דבר קשה מאוד. אם אמרו בדרך היתר, שיעשה בה הכי טוב. את לא אומר לקחת עבד, תיקח מהמיוחסים שבישראל, ואיך עושים את זה? תנהג נכון. לכן הדברים האלו אין מחיר. וזה שדר שאנחנו יכולים לשדר בבית. בזוהר הקדוש מבואר, זוהר המשפטים, שכל אדם שנולד, עם הלידה מקבל חלק שנקרא נפש. איך כתוב שם? כי האדם הוא הנפש. הנפש זורמת בתוך דם האדם לאחיותה, זה נפש היסודית, יש לה שלוש שמות, יסודית, חיונית, בהמית. יש לה הרבה תפקידים, אבל לא המקום לפרוט כעת, לפני בערך חודש, עמדנו על זה בשיעור שלנו באשדוד, ואפשר לשחזר אותם, נמצא עדיין באתר של המאיר לארץ, אפשר להיכנס, יש בו הרבה הרבה דברים נפלאים. מערך של שתי נפשות. מאז יש נפש בהמית, אבל זה נפש אלוקית מעל זה. בכללות, נפש יש לכל חי. במחילה גם לכבש יש נפש. יש לו דם, יש לו נפש. גם לציפור יש נפש. ביום הבר מצווה, לזכר י"ג ביום אחד, נקבה י"ב ביום אחד, נכנס חלק נוסף, נקרא רוח. הרוח זה חלק הרבה יותר גבוה. מגיע איתו זיכרון, מגיע איתו ריכוז, מגיע איתו כוח של בחירה, ללמוד לבחור. לכן חלק מדרכי החינוך, ללמוד וללמד לילדים, לקבל החלטות. יש אנשים שעד גיל מבוגר מאוד, הם סובלים מכך שהם לא יודעים לקבל החלטות. הם לא מסוגלים להחליט. לפעמים, ההורים לא מתכוונים, אבל בלי להתכוון או בלי משים לב, שוללים לילדים את כוח הבחירה. חשוב מאוד לפתח את כוח הבחירה. הבחירה נכנס עם הרוח. זו הבחנה חשובה מאוד. היא הבחנה מאוד מאוד חשובה. מאוד מאוד חשובה ומרכזית. והיא מהותית מאוד. ומרכזית מאוד. שהמון המון מבניין הנפש תלוי בה. ושאתה מלמד את הילדים לבחור, אתה אומר להם, עכשיו בחרנו במשהו, תלמד אותו להיות נחוש במשהו בחר, להיות בטוח. הקדוש ברוך הוא נתן בחירה לאדם, בין טוב לרע. למה? כלום לא בכפייה. כלום לא בכפייה, תבחר בדרך. תבחר. ניסיון מוכיח. מי שמקיים מצוות, שומר תורה, בן תורה, בגלל שאבא שלו קיים, בגלל שאבא שלו עשה, וסבא שלו, וסבא של אבא שלו, ואמא שלו, וסבא של סבא של סבא, הוא יכול לעשות הרבה דברים טובים, אבל במחילה כמו עץ יבש. זה נקרא מצוות אנשים מלומדה.
נטול כל סממן של חיות וכל הרגש רוחני. אבל מי שבחר מתוך בחירה, לא כי אבא שלי תמיד חכם, לא כי אבא שלי צדיק, לא כי אבא שלי מקיים מצוות, כי אני בחרתי ללכת בדרך הזאת. הבחירה סותמת את כל העיניים על הצד השני. ובשביל לבחור טוב, צריך להוליד רצון. ופה אנחנו צריכים את כוח ההורים. זה כוח של הורים. הורים, הכוח שלהם שהם יכולים ומסוגלים להוליד רצון טהור בלבבות שלנו. וזה השאיפה שלנו, התפילה שלנו, זה נקרא הורים טובים. הורים טובים שמצליחים להוליד רצון טוב בלב של הבנים, בלב של הבנות, בלב של כל הזירה שלהם. אלו הורים שמצליחים, אלו הורים שמגיעים לגדולות. כדור הארץ קטן עליהם. ליד הצלחה בפירות היפים שהשם יתברך מזכה אותם להעמיד. וכאן אדם נכנס לתפר של ימים מאוד מאוד חשובים. הרב הקדוש, רבי דניאל פריש, בעל הפירוש מתוק מדבש של הזוהר הקדוש, זכותו יגן עלינו. צריכים הרבה ללמוד ממנו. יש לו עוד כמה ספרים חוץ מהפירוש של הזוהר. אחד מהם נקרא ימי הבחרות ובר מצווה. מומלץ לכל ההורים שהבן שלהם בשנת הבר מצווה, בין 12 ל-14 בתפר הזה, ללמוד עם הבנים את הספר הזה. יש הרבה גם גיל 17 שיועיל להם ללמוד בזה. קוראים לו ימי הבחרות. שם הוא כותב שבשבע שנים האלו, שבין 13 ל-20, מתפתחים הרבה מערכות בנפש של האדם. השבע השנים האלו שקולים, נעשה שקולות השבע השנים האלו, כמו 70 שנה. כל שנה שקולה כמו 10 שנים. באמת שזה כך. אתה בודק. ורואה. מחילה. אתה בודק ורואה. ניסיון מוכיח. צעירים שנבנו נכון בגיל הזה, בצעדו נכון, שההורים העיקריים הוליכו אותם לדרך נכונה, סללו דרך. לא משנה מה עבר עליהם אחר כך בחיים, הם רק התקדמו על הקדימה. איפה שהם טיפסו, הגיעו לגדולות ונצורות. גם מחר עם 10 ילדים, הם צריכים לעזוב את הספסל. עם כל העול שהיה להם בעולם, התורה לא זזה מהם. נחקקו בעולמה של תורה, בעולם של קדושה, בעולם של מדרגה. שום דבר לא מזיז אותם. הם מאוד מצליחים. למה? למה אתם יודעים? כי הם קיבלו טעינה נכונה בזמן הנכון. הם פיתחו את הכלים הנכונים בתקופה הנכונה. המעבר מגוף של ילד לגוף של מבוגר, זה לא רק מעבר של גוף, זה מעבר של נפש. במקביל להתפתחות הורמונלית, מתפתחים הרבה מערכות. אין בכלי החשיבה, באופן ודרך החשיבה, מבט אל החיים. לצד שהרבה הרבה התגרויות מתחילים להתעורר בכל מיני תחומים. ופה צריכים את העבודה של הבית. פה צריכים את החלק של ההורים. אצל הורים טובים, התקופה הזאת עוברת נכון. יש מעלה ללמידה בגיל הזה, בפרט לעומס, רק שהוא נעשה נכון, בפרופורציה הנכונה. ואז מגיעים ליום החופה. אם הזוג זכו, ונהגו נכון, ושמרו על קדושתם וכבודם, ביום החופה תחת החופה, הם זוכים לחלק השלישי, שנקרא נשמה. שפה כבר נכנסים, מפה
לעולם של שלמות. זמן החופה הוא זמן שהיית רצון מאוד מאוד גדול, זמן שמתעורר המון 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 עניינים למעלה. יש בכללות שלושה צינורות של שפע, שכל השפע של החיים עובר דרכם. זה נקרא בנה, חיה ומזונה. בעברית, בנים, חיים ומזונות. בתוך השלוש צינורות האלו יעברו כל סוגי השפע. הבריאות והשמחה והחיים והבנים והילודה והפרנסה והעשירות והמצב רוח. כל סוגי השפע יעברו בתוך השלוש צינורות האלו. כל השפע שראוי והגון לאדם מתעורר בזמן של החופה מעל הראש של בני הזוג. לכן זה זמן גבוה מאוד וקדוש מאוד. לכן אסור לעשות טעויות. לכן אשרי מי שמגיע לזמן הזה שהוא נקי וטהור. אשרי הזוג שנבנה נכון, שלא משנה מה עבר, שיגיעו לזמן הזה בתכלית הניקיון והטהרה. ניקיות וטהרה בלי שום טעות. שאז נפתחים שערי שמיים, והשפע העצום, האדיר, העליון והנשגב, ישרור כל החיים בתוך שלושת הצינורות. מאפיין שלהם, שעת רצון באים ילדים טובים, פרנסה ורווח, שמחת חיים, שלווה, כמו מכסה לסיר, משלימים אחד את השני. וכאן נבנה חלק ב' שזה נקרא מערכת של נאמנות. שבלי הפרק של נאמנות אין כלום בחיים. זה א' ב' לכל מושג חיי הנישואין. בלי לבנות מערכת של נאמנות אסור לעשות כלום. ונאמנות זה אומר ששום צעד ושעל לא נעשה בלי. כל ביחד וכל בדעה אחת. אבל אסור שזה יגרום לוויכוח. זוג שבא לוויכוח זה כבר טעם לפגם בזוג. חסר משהו במערכת. סימן שזה חוליה לא במקום. זה לא אמור לזרום. זה לא אמור להיות ויכוח, זה אמור להיות חלק. כמו שאתה נוסע על אוטוסטרדה, כביש חדש, שלפני שעה סללו אותו. גלגלים מחליקים לבד. זה רץ. ככה זה אמור להיות. מתי זה לא רץ, אתם יודעים? כביש מגורד, מקורצף, בלייטלח, מלא בליטות, או זה מסוכן. רק אם אתה רוצה להשכיב את המנוע על הכביש, סיסה מהר. אבל אם אדם יוצר כביש חלק, זה מתנה. כי כוונת הבריאה באדם כדי לפרוט ולרבות. וזה אי אפשר בלא העזר. על כן ציווה הוא לדבק בעזר שעשה לו. לכך חייב כל אדם לישא אישה כדי לפרוט ולרבות. שכל מי שאינו עוסק בפריה ורבייה, ברמינן תראו זה לשון, כאילו שופך דמים. דכתיב שופך דם האדם, ברמינן. אוי אוי אוי, וסמיך לסמוך זה כתוב, ואתם פירו ורבו. אמרו בגמרא כאילו ממעט הדמות, מעט כבוד שמיים, לכתיב כי בצלם אלוהים עשה את האדם, ואתם פירורו, השם רוצה שיולידו ילדים, ויולידו אותם כהלכה וכדת, וגורם לשכינה שתסתלק מישראל, וצריך לזכור אישה בלא ברכה, אסורה לבעלה כנידה, אז החופה וקידושין. כל קלה צריכה ללמוד אצל הרבני טובה, הדרכה נכונה, 10-15 שיעורים. הרבנית יש לה תפקיד חשוב מאוד. היא מכוונת אלפי קלות. היא לא רואה רק אותך, היא מקנה לך כלים לכל החיים. הניסיון מוכיח שמה שמקבלים בהדרכה, עם הדרכה טובה, זה מלווה כל החיים. חתנים וקלות שקיבלו הדרכה טובה, בדרך כלל, בדרך כלל, בדרך כלל, כמעט, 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 אין ויכוח בבית. בית הולך טוב.
הרבה הרבה מהכישלונות בחיי הנישואין, בשל חוסר הדרכה של שתי הצדדים. וזה מפתח של החיים. אז מה אנחנו עושים? איך אנחנו עושים את זה? רק בדרך אחת. להוליך אותם נכון. רבנית טובה, יש לה גם ניסיון. זה לא ילדה צעירה. אישה עם 8, 10 ו-12 ילדים, שהיא בעצמה גם מנוסית. היא מכירה את החיים גם מחיי הפרט שלה. מלבד גם לימודים של הרבה שנים, שהשתלמה בהרבה תחומים. גם בהלכה, גם בהנהגה, גם בהרבה תחומים נוספים, חוכמת חיים. וזה היא מקנה לקלה. בכלל, מה זה המושג בעל? איך מסתכלים על הערך הזה? בעל טוב זה ערך קדוש מאוד. אישה טובה אין מחיר. אבל בשביל זה צריך לעבור סדרה של הדרכה. אם אדם נכנס ככה לחיים, יש סדרה עדיפויות. יש סדרה עדיפויות. הוא יודע מה העיקר, הוא יודע מה תפל. מפה הוא רק יתקדם, הוא רק יעלה ויתעלה. ואחר כך ממשיכים עוד שלבים. יש גם פן חשוב מאוד, כל עניין ההלכתי, בנוגע לדברים שקשורים בינו לבינה. אבל זה עוד בורג חשוב במערכת, זה לא כל המערכת של הדרכה. הדרכה היא מלווה לכל החיים. הדרכה שעושים ברבנות של רבע שעה, זה נחמד, אבל... אני לא מאמין שיש מורה נהיגה שייתן לך רישיון, ברבע שעה שיחה בכביש ככה, בצד הדרך. הוא יבוא בוי למורה הזה. ככה נותנים רישיון. איפה תיאוריה, איפה כמה שיעורים, 20-30 שיעורים מעשיים, איפה טסט. וגם אז צריך עוד תקופה של מלווה צמוד, מבוגר, למה? אתה נהג בכביש, אתה לא יכול לסכן לא את עצמך ובטח לא אחרים. חיים זה כביש ארוך. זה כביש חשוב. מצד שני, אדם יגיד מה, אני לא אתחתן. לא עשה צרות. אומר לך הרב כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא טובה. שרוי בלא ברכה. בלא דירה. יש לו בית, יש לו ארמון, אבל ריק משעמם. חסר חיים בבית. לפעמים יוצא לי פעם בכמה זמן להגיע למסור שיעור באיזה בית. גם כשאני לא רואה בעלת הבית, אני בכל פעם יודע להרגיש אם היא בבית או לא בבית. אני מסוגל שאת בעל הבית, למה אשתך לא כאן? לא היא בחדר, בחילה. למה היא לא כאן? הלכה לי אמא שלה. טוב, בסדר. אני לא צריך לראות אותה לדעת אם היא שם. אני עוד לא מגיע, עובר את המזוזה, אתה מרגיש מיד אם היא שם או לא שם. ככה זה. המקום הטבעי של אישה זה הבית, זה גם לא עבודה. הלוואי ויכלנו שאישה לא צריכה לצאת לעבודה. זה עדיף. אישה בבית מגדלת את הילדים, מחכמה ופקחית, עושה הרבה הרבה טוב בעולם. אישה שמבינה את המקום שלה, לא תוותר עליו בחיים. יותר טוב מכל הקריירות שעושים בעולם. כל הקריירה זה סוג של בריחה מהמציאות. אבל זה נושא בפני עצמו, אני לא רוצה להתגייס אליו עכשיו. אבל משפט מפתח, כן, לא אכפת לי לפתוח עוד פעם, על פני 3 שעות. תראו שזה מדויק להפליא. זה סוג של בריחה מהמציאות. חיי נישואים מתוקנים, לא צריך שום דבר. יש השם אחד בשמיים, ובעל אחד בארץ. לכן תקנו רבותינו מקדשים את האישה בטבעת. מה זה טבעת? צמח. אצבע למעלה, השם אחד בשמיים, יש בעל אחד מכל הכיוונים, זהו, זה מה יש. גם אדם נאמן לאשתו באותו דבר. וככה בונים את העולם. בלא תורה. תגיד למה הבחור בישיבה לומד הרבה תורה. אבל זה כמו שתשים כוס, אין לה תחתית. אישה זה כלי. כלי מחזיק ברכה. אין אישה קורטת ברית, אלא מי שעשה כלים. ולא חומה. אשתו של אדם זה החומה ששומרת עליו.
לכן אסור שהחומה תהיה פרוסה. החומה תהיה חייבת להיות טובה. להיות הגונה. אישה צריכה לדעת, מרכז החיים שלה זה בעלה, זה לא שום דבר אחר. צריכה להיות זמינה לו 24/7. עם אוזן קשבת, עם שיתוף פעולה, לא להיות עצם בגרון. חייבת ללמוד את בעלה, ולשנות את כל התפיסה שלה לפי המנגינה שלו. אלא אם כן, הוא הולך נגד השם. טובה אותה במי נדע למשהו, תקפוץ. אם היא גרה בקומה רביעית, תקפוץ מהחלון, תגיד לו, או אני קופצת אותו, זז הצידה. בזה צריך למסור את הנפש. למה? שלושה דברים, אדם מחויב למסור את הנפש עליהם. עבודה זרה, גילו, הרד שפיכות דמים. או תרצח או ירגו אותך, מה פתאום נרצח? נרצח, אבל בר מינן, חס ושלום נרצח, מה זה? אותו דבר. בעניינים האלו צריך להיות חזקה מאוד. אבל במסגרת הנכונה, שעובדת לו. מידך, הוא מה שעובד לה. זה יד לוחצת יד. זה התחייבות של 120 שנה. אבל ככה, מתקללים אחד בשני, הופכים להיות אחד. וזה נקרא הכפלת כוחות. זו עוצמה אדירה. זה מוליד מתיקות, מוליד נאמנות, מוליד שלווה, מוליד ברכה. תבדקו מי הכי נאמן בעולם לאדם בכל הרגעים הכי קשים. לכו עכשיו לבקר בעשר בתי חולים. הכל חולה, תראו מישהו אחד צמוד אליו, אשתו. החיים נעצרים. חלילה בעל חולה, ברמן שלא יקום ולא יהיה. שמשלח רפואה שלמה לכל החולים, בכל מקום שהם בעזרת השם. שמע, החיים נעצרים, אנשים לא הולכים לעבודה, לא כלום. גם הולכים לעבוד. זה ממש להביא את הלחם, לגרד אותו, זהו. גם הבית, הכל נעצר, למה? הוא חולה. יש לך אנשים שהבעל שלהם נפל למשכב, האישה לא נכנסה הביתה כמה חודשים, אמר שהוא ייכנס, אני אכנס אותו ביחד. חיים נעצרים, תגיד מה שתגיד, לא? לא צריך הרבה לברבר. זה מציאות. יש נאמנות יותר ממנה? אתה יכול להחליף אותה באיזה דעה של איזה משוגע אחד. מה פתאום? זה בלא חומה. מצד שני, אם מר לאדם בבית, לא טוב. אז צריך לדאוג שיהיה לו מתוק בבית, שיהיה לו כיף בבית, שיהיה לו נעים בבית. אם הוא בא תמיד ג'יפה, תמיד מלוכלך, תמיד מבולגן, תמיד... אם הוא לא יעמוד וידיח כלים שום דבר, עד שלא יצא עובש מהקירות. זה הזנחה, זה קשה מאוד. היא מועלת בתפקיד שלה. תגרימי שיהיה לו כיף לבוא הביתה. אז מה פתאום, אני אקח עובדת? לא. למה אני אקח עובדת? הלוואי יהיה לנו תמיד בריאות לעבוד כל החיים. זקנה אחת באה לרב, לבקש ברכה, זקנה ב-90. אמר לה, יהי רצון שלא תיגמר לך העבודה לעולם. אמרה, אמן בהתלהבות. אז אמרו, הנכדים של הסבא, מה זה ברכה או כללה? סבתא, זה ברכה או כללה? אמרה להם, זה ברכה הכי גדולה ששמעתי. ברוך אותי שלא יגמר העבודה לעולם, כלומר שיהיה לי כוח לתפקד תמיד. אדם חולה הוא לא מתפקד, הוא בטטה, הוא מובטל. אחד מהדברים הכי קשים שאדם רוצה לתפקד, והוא לא יכול, חסר אונים. אדם רגל שבורה יכול לתפקד, אדם עם בעיה כזו ואחר יכול לתפקד. ברוך אותי שתמיד אני אהיה בריאה ואני אהיה חזקה, תמיד אני אהיה גיבורה וחרוצה ותמיד אני אהיה תפקד. זו ברכה ענקית. ואמר רבי אלעזר, כל מי שאין לו אישה, אינו אדם. אוי אוי אוי. לכן צריך להקים בית. ולכן זה המצווה הראשונה בתורה. שנאמר, מצא אישה... מצא טוב ויפק רצון מאדוני. עכשיו תראו כמה זה מצווה גדולה. הדבר הכי קדוש שיש לנו עם ישראל זה ספר תורה. מותר למכור ספר תורה? אסור למכור. אבל אדם צריך להתחתן. צריך להתחתן ואין לו כסף. אבל כן יש לו ספר תורה בהיכל. מותר למכור את הספר תורה הזה בשביל יישא אישה. עד כדי כך, עד כדי כך.
ומצווה גדולה היא עד מאוד, שאין מוכרים ספר תורה, אלא כדי ללמוד ולישא אישה. תראו איזה ערך. ומצווה על האדם, שישא כשהוא בן יהוד חד שנה. היום אולי צעירים בני 18, אבל טוב, לשאוף עד גיל 20 לכתחילה, להביא את הבנים למקום הנכון. בשביל זה אפשר לגיל, שעה לפני גיל 20 להיזכר בזה. צריך לבנות את החיים לזה. אבל גם מי שלא, אף פעם לא מאוחר, אבל לפחות לדרג את זה בעדיפות ראשונה. לשון הרב, דבר שלא מתאים לדור שלנו, ומעניין שבן אישך יפסק את זה, ובן אישך אלא הלכה למעשה, הזמן גיל 18, אבל המקדים נישא כשהוא בן י' ג' ב-13 מצווה מן המאוחר. הבן אישך, בן אישך הלכות, פסק את זה. כמה שיקדים, מהבר מצווה להתחתן יותר טוב. היום בר מינן, שעשה זה, יישב הרבה שנים בפנים, בר מינן. באמת היא, לא צריך לזה. היום העולם משתנה בהרבה דברים. אבל כן אפשר, וכן צריך, לבנות את המערכת. 19 וחצי, 20, גיל מובחר, אדם יש לי משנות לימוד יפים, משכלה יפה, יש לו כיוון שמתחיל להתבשל אליו לכיוון בחיים, להקים בית יפה, וכאן נכנס החלק של ההורים, החיבוק החם והאוהב של ההורים, התמיכה של ההורים, העמידה האיתנה אחרי הילדים, זקיפת הקומה שההורים זוקפים לבנים היקרים, לבנות היקרות, לבנות היקרות, זו מעלה שאין דומה לה, אין כמוה, זה קשר, זה קשר נצחי שהולך לעד. טוב, בוא נסיים, למעשה עכשיו אני יכול להתחיל, אבל זה סדרה, אז התחלנו את הסדרה היום, אנחנו נמשיך, נסגור רק פינה קטנה. לפיכך, מנהג ישראל קדשים לקדש את הכלה בטבעת דווקא, כי הטבעת היא בצורת האות סמך, שמספרה 60. אומר רבא כנגד 60 מסכתות שבתורה שבעל פה. ככה הביא בשיר השירים רבא ובפורש מארזו, שביכולת האדם לקנותם רק לאחר שנשא אישה. לכן המנהג שלנו, של אבותינו, לפני החתונה יש אירוסין. חתן מביא לכלה 4 תכשיטים של זהב טהור באירוסין. עגילים, בטבעת, גורמט ושרשרת. הכלה מביאה לחתן ש"ס, כלומר תלמוד, מביאה לו טור, מביאה לו רמב"ם ומביאה לו שעון. למה שעון? אומר ידיד נפשנו זה גאון הקדוש רבי מאיר מזוז, יזכה לטוב ראש הישיבה. אומר שעון ראשי תיבות, שמרו על דעותיו וחוק נתן. תזכור אף פעם לא לאחר הביתה. אבל גם תזכור את הסדרים שלך של הלימוד. תזכור את הזמן של הקימה, הזמן של השינה, לחלק את החיים נכון. תקבע הזמן, תשקיע כולך בשס. לא תבוא הביתה עכשיו, תזכר שלא למדת כל היום, אשתך מדבר איתך, תחזיק את הספר ביד. זה עבודה בעיניים. אם אתה באמת רוצה ללמוד תורה, תשען איתה ביחד. בשתיים בלילה תקום, הלכתי ללמוד תורה בסלון. כשאני הייתי ילד, ככה אני זוכר. אבא שלי היה קם בשתיים, היה לומד עד חמש בסלון. אנחנו היינו מתקרבלים בתחת שתי שמיכות, שומעים ברקים ורעמים וגשמים, וגם שומעים בצד השני את אבא הקדוש, מנגן את הגמרות שלו, את השס והפוסקים, בנעימות גדולה מאוד. זה בעל טוב. בטח תלמד, תלמד הרבה תורה, אבל לא לחשבונה. לא לחשבון אף אחד. באמת, מי שמסודר, יש לו זמן להכל. אז כנגד ארבע שהוא קונה לה, גם היא קונה ארבע. אבל מה הראשון בהם? גם שס, 60 מסכתות. למה? כל בטל ב-60. כל הדמיונות, כישלונות, כל מיני מצבים מעבר, כל בטל ומבוטל.
ועוד פעם חוזרים לנקודה של החודש הזה לכן, של התחדשות כמו הלבנה. הלבנה במילואה, מה זה? אה? דיסק עגול, עוד פעם סמך, 60. האישה בנויה כמו הלבנה. יש לה שבועיים ככה, שבועיים ככה. תהנה מפה, תהנה מפה. כל החיים בסוד הזה של העיגול. לכן, לפני החתונה, לומדים איך ללמוד תורה. מה שהתורה תחדור בעורקים והגידים, זה רק אחרי חתונה. אינו דומה מי שיש לו פת בסלו, למי שאין לו פת בסלו. אומר רבה, תשים לב, תפתח חומש בראשית, תחילת התורה הקדושה. תחפש את האות סמך, האות סמך הראשונה. בוא נתחיל. בראשית, ברא, אלוהים, את השמיים, ואת הארץ, והארץ. הראשונה, ויסגור בשר תחתנה. ויסגור. זה נאמר שהקדוש ברוך הוא, ויפל אדוני אלוהים, תרדמה על האדם. הקדוש ברוך הוא עומד, רואה, לא טוב להיות האדם לבדו. אעשה לו עזר כנגדו, אני צריך לברוא לו אישה טובה. עוד לא מושג אישה בעולם. היה רק איש. אומר, אני לא אקח ממשהו מהיקום, אני אקח ממנו. זה הניתוח הראשון שהיה ביקום. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם והאישן. השם מפיל שינה על האדם, ניתוח. ויקח אחת מצלעותיו. אמרו רבותינו, נתלבט, מאיפה אני אקח? אני אקח מעין, תהיה סקרנית. מהאוזן, תהיה צייתנית. לא טוב. מאף, תחוף אותו לכל פינה. מהפה תהיה דברנית. מהידיים תהיה משמשנית. מהרגליים תהיה יצנית. לא, לא טוב. אני אקח אותו במקום הכי צנוע באדם. במקום הכי צנוע, אמר לה, ביתי, אהי צנוע. שם עליה הר, 100 טון, קוראים לו צניות. במהות של הנפש של כל אישה, יש צניות. כשזה נפרץ, זה מאוד מסוכן. זה חלק ממבנה הנפש שלה, זה צניות. ומי שיודע לכבד את זה, הוא יהיה חיים מאוד מאוד מאושרים. ואז, הקדוש ברוך הוא, לקח את החלק הזה, ויסגור בשר תחתנה, וברא אותה, העמיד אותה, קישט אותה, בקו דלת, קישוטי קלה. כל מיני שבח ופאר, פאר גדול מאוד שלא יקמו. והעמיד אותה, והעמיד אותו, הוא בעצמו עשה את החופה שלהם. השתבח שמו זה סברי מרנן. והיו מלאכי השרת רוקדים לפניהם. כל פמליה של מעלה שמחים בהם. תראו כמה זה חשוב שניגשים לחיים בקדושה, לאור ההלכה ולאור היהדות באמת. אז הפעם הראשונה שנאמרה סמך בתורה, ויסגור בשר תחתנה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע שלקח מן אדם לאישה ויביאה לאדם. הסמך הזאת מחזירה אותנו. 60 מסכתות שהתורה שבעל פה נרמזים מועצה רק אחרי ניסויים טובים. לכן אומרת התורה שאותם יראות עיזים שתבוא אנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה חיברו באופן של את 5 היראות לבד ואת 6 היראות לבד 5 לרמוז 5 חומשי תורה. אבל 6 היראות לבד, תזכור כדי לרמוז שקודם שאדם נעשה אישה יכול לזכור אותה רק לתורה שבכתב, 5 חומשי תורה. 5 היראות לבד, לבד, כי הוא לבד. אבל אחרי שזה יכול לעשות אישה חכמה ויראת השם, יוכל על ידיה לזכות לתורה שבעל פה, אני נכללת ב6 סדרי משנה, אחרי 6 היראות לבד. כמה זה נפלא.
של אשרי האדם שמתקדש. באמת יש הרבה להעריך. אני רגיל ביום שני לדבר כמו שעתיים, אבל אני אמרתי שעה וחצי, אז חרקתי, אבל שומר על המסגרת. אבל יותר חשוב לסכם מסקנות. תבינו שכל מה שהקדוש ברוך עושה היום בעולם, זה רק סדר בעולם, להרים אותנו 1,000 קומות. 1,000 קומות במכה. זו הזדמנות נדירה, שאני לא יודע פעם בכמה מאות שנים נופלת כזאת הזדמנות בעולם, וחייב לרכב על הגל הזה. אתאפס לגובה. אסור לפספס את התקופה הזאת, תקופה הכי יפה שיש לנו. תקופה הכי יפה שיש. תקופה יפה, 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 יפה. נצלו את הזמן הזה, שנסגרים מסגרות, של לימודים, של מצבים, של עבודות. במקום לראות את זה כעונש, לראות את זה כפרס נובל. שמח את האישה יקרה, את הילדים. תחיל להיכנס לשיחות נפש איתה. תשאל את עצמך, מתי נכנס לשיחת נפש אמיתית איתה? שיחה משוחררת, 3-4 שעות. לא מתוך ויכוח, מתוך רצון ושמחה ותענוג. מתי פיתחנו שיחת נפש עם הבנים שלנו, מילדים שלנו? זה הזמן לחזק את כל המערכת שלנו, לחסן אותה, להעצים אותה. חשוב לנו לזכור, ילד שיוצא חזק מהבית, הוא יוצא שבע בנפש, שום כלום בכדור הארץ לא יקרוס לו. אתם יודעים מי נופל? מי שחסר לו. מי שאין לו פינה של כבוד בבית. מי שלא קיבל כבוד בבית, הוא יחייב למצוא את הכבוד מהחברה. אז הוא ימצא את כל האלטרנטיבות. או שהוא יתגייס לאיזה משהו במערכת הביטחון, או שיתגייס לאיזה מקומות כאלו ואחרים. אבל הוא צריך להשיב לנפש שלו את הפינה הזאת. אתה יכול לחסוך הרבה הרבה צרות, אם הילדים יצאו שמחים מהבית. אם יצאו שבעים מהבית. יודעים שיש להם אבא טוב שאוהב אותם, אמא טובה שדואגת להם, שחושבים עליהם, שהם מרכז העולם שלנו. וזה פתיחה על חג פסח, שבהגדה אנחנו אומרים, ואתם עלינו, אלו הבנים. בפועל, כל מה שרצים, בשביל הילדים. אחר כך הילדים גדלים גם הם רצים בשביל מי? בשביל הילדים. בנכדים גדלים גם הם רצים בשביל הילדים. בנינים רצים, גם הם בשביל הילדים. אז תגיד לי איפה הילדים האלו? אה? מה זה כבר 50 דורות רצים בשביל הילדים? אבל איפה הילדים האלה שרצים כולם בשבילם? אז אם אנחנו מתחילים לטפח את הילדים האלו שכולם רצים בשבילם. לגדל דור חדש, דור שמח. השיעור של היום אומר, גם אם עבר על אדם מה שעבר עליו, גם אם לא משנה איזה מקומות הוא היה, זה בכלל לא קשור, הוא מתחיל היום מחדש. וכאן אני אסגר את משפט מפתח, הוא לא מאפשר לאף אחד לצמצם אותו, הוא בטח לא ליצר רע לפנשר לו גלגלים. תנפח את הגלגלים, תצעד בכל הכוח ותן גז. תעלה ותגדל, תעלה ותתעלה, תגדל כבוד השם בעולם. תשמח את השם יתברך. תעצים אותו. תפרסם אותו, תן לו את שלו, הוא ייתן לך את שלך. אז הנה לנו נקודה יפה מהפרשה. תביא את זה. זכינו, תודה רבה. מנהג ישראל קדושים, בחג הקדוש, חג פסח, אני בעצמי היום, אחרי השיעורים של הבוקר שלי, נסעתי למאפייה שלנו. ועסקנו כל היום באפיית מצות. אני יכול לדאוג רק לעצמי, אבל אני לא דאגתי רק לעצמי. כי אני חושב על האחים שלי בשיעורים שלנו. אז אני בעצמי היום הייתי שותף גם לאפייה, עם חלק מהצוות שלנו, ועם עוד צוות מומחה. וזה היום נעשה. הבוקר זה עוד היה קמח, גם בצהריים זה עוד היה קמח. עכשיו זה כבר ארוז. ואני בעצמי הייתי שותף עם הילדים שלי היום לכל המערך. כתוב בזוהר הקדוש
שהמצה נקראת מאכל האמונה, והיא נקראת מאכל הרפואה. כל הרפואות לגוף, כל הרפואות לנפש, כל סוגי הרפואות יש במצה. תלוי רק אם אתה מאמין. והרפואה לכל הרפואות היא האמונה. שמי שמאמין שיש מי שמנהיג את העולם ומנהיג אותו, הנה אנחנו סגרים עוד פינה מהשיעור עכשיו. נכון? דיברנו על זה. שלכל אדם יש מסלול, וכמו שיש מי שמכוון את העולם, גם מכוון את המסלול שלך. הוא תמיד שמח. אף אחד לא יכול לצמצם אותו. אבל כמה אנחנו יכולים לעשות? הוא מלאי מוגבל. אז מי שרוצה יכול גם עכשיו להשיג כאן, בעמדה, בשמחה רבה. אם לא אפשר דרך המאיר לארץ, דרך בית המדרש להשיג, בשמחה רבה. אפשר בדעת השם כל הימים הקרובים. 08-37-40-200. אפשר לחייג בשמחה רבה בבוקר בין 8:30-9 לכיוון 5, תלפנים בשמחה רבה, אפשר להגיע גם אלינו, אנחנו נמצאים כרגע במבנה סחור, עוד חודשיים בדרת השם לעבור למקום קבע שלנו, ובינתיים אנחנו נמצאים בתחנת דלק שנקראת בית זגורי, קומה ראשונה, אפשר לעשות בוויז בעיר נתיבות בית זגורי, אפשר להגיע שם, קומה ראשונה, אפשר למצוא אותנו שם, מערך גדול מאוד, אפשר בשמחה רבה, הוא כאן בבית הכנסת, גם אפשר להשיג בשמחה רבה וברוכים אתם להשם. העיקר המצות שיש בהם גם אמונה, גם רפואה, גם ברכה, ואתם תבדקו את זה. אני אמרתי לכם, אם רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו המצות זה מאכל הרפואה, תאמינו שכל הרפואות יש כאן. בעזרת השם כל מי שיוכל מזה גם יהיה בריא עולם ויהיה שמח, ושום חולי ושום נגף, שום מפריע ושום מזיק ושום מציק לא ייגע ולא יתקרב בו לעד ולנצח. וזה לפסח. ברוכים אתם להשם, עושה שמיים וארץ. הראשון שלך.